אבי אגרנות, ג' ר' נ' ו' ת'. אני מנהלת ראיון עם רפאל חנין בגבעתיים, ישראל. מה שמך בבקשה? שמי רפאל חנין, איות ר' פ' א' ל' ח' נ' י' נ' סופי. מה תאריך הלידה שלך? תאריך הלידה 1 למרץ 1929. זאת אומרת שהיום אתה בן 66. באיזה עיר נולדת? נולדתי בווילנה. ו' י' ל' נ' א'. ארץ לידה? ארץ לידה מסובך. כשאני נולדתי זה היה פולניה. לפני זה היה ליטא, אחר כך זה היה רוסיה, וכעת עוד פעם ליטא. איך נוהגים לקרוא לך היום? רפאל? רפי. רפי, טוב. אני רוצה להכיר את החיים ואת המשפחה שלפני המלחמה ואת אופי העיר שבה גדלת. אז הייתי רוצה קודם כל שתתאר לי את המשפחה שבה גדלת. אני גדלתי בווילנה, בביתו של סבא שלי, נתן זון, שהיה דמות ידועה ומפורסמת בעיר. זו הייתה משפחה מאוד מכובדת. הוא עסק, היה לו בית חרושת לנגרות. נוסף לזה הייתה לו חנות הכי גדולה לגלנטריה במקום המרכזי ביותר בתוך העיר. ונוסף לזה הוא היה עוסק בלימוד תורה הרבה. אני זוכר אותו רק כילד קטן, אולי עד גיל 5, אז הוא נפטר. אבל ידוע לי שהוא היה מנהל חליפת מברקים עם רבנים בכל מיני מקומות בעולם בקשר לתורה. כלומר, היה איש לימוד ומסחר ועשיר. היו להם 9 בנות ו2 אחים, ו2 בנים. וגרנו במרכז העיר. הם גרו בדירת גג, או דירת קומה עליונה, גדולה מאוד. הסבא והסבתא עם הילדים. היה שם חדר אוכל עצום וספרייה עוד יותר גדולה. שם התקיימו סדרי סדר בפסח ומסיבות אחרות. אני זוכר כילד קטן ספרתי פעם כמה יושבים מסביב לשולחן, והגעתי לקרוב מאוד ל100. כמה מהם שרדו? 4. מאלה שהשתתפו שם. וזה בעיקר אבא שלי, אחותי, אני, ובן דוד אחד, שמש, שחי היום בחולון. היו שם הרבה חדרים, והיה מין נוהג כזה שמי שמתחתן מהבנות היה מקבל חדר, וגר תקופה ראשונה לפחות בחדר הזה. אני זוכר את זה יותר אולי נאמר, כמו קיבוץ מאשר בית, מכיוון שהיינו הרבה ילדים. כמה ילדים הייתם? אנחנו היינו אז 3, אבל היו גם של דודים אחרים. למשל, כשהייתה מחלת אדמת, אז עשו לנו שם חדר אדום והייתה שמחה גדולה, בילינו טוב מאוד, כולנו. המשפחה הייתה דתית? הסבא שלי היה דתי. חוץ ממנו, במשפחה שלו, אף אחד לא היה דתי. סבא שלי בנה בכספו בית כנסת לנגרים. בווילנה היה נהוג שיש בית כנסת לנגרים לכל מיני מקצועות, ואת הבית כנסת לנגרים הוא בנה, ואחר כך הוא היה צריך למנות איזה גבאי מהמשפחה. לא מצא, כי כולם לא היה אף אחד דתי. אז הוא בחר באבא שלי, שכן היה מסורתי יותר מהבנים שלו, ומהמשפחה הקרובה. זה לגבי המשפחה. הבית נמצא במרכז העיר. מרכז העיר היה כולו מיושב על ידי יהודים, ובעצם הייתה שם הרגשה כמו תל אביב. גויים ראו שם לעתים רחוקות. רובם במרכז, בדייטשגאס ווילנרגאס וכל הסביבות האלה, היו יהודים בלבד. היהודים שם נראו לגמרי אחרת. הם נראו כמו הרבה יותר דומה לתל אביב מאשר לבני ברק. בגדים שחורים, כמו שהולכים פה רבנים ודתיים, הלכו רק רבנים, שמשים וקברנים. כשאני הייתי בערב בן 5 או משהו כזה, בכל אופן כיתה א',
כשהלכתי לכיתה א' אנחנו כבר גרנו במקום אחר, וסמוך אלינו היה בית כנסת וישיבה, תומכי תמימים. אני התיידדתי עם חלק מהם מהתלמידים האלה. הם היו בדיוק כמוני, לא היה שום הבדל, הלכו כולם בבגדים אזרחיים. ההבדל היחידי היה שהם תמיד חבשו כובע. אני חבשתי כובע כשרציתי. לא היה דבר כזה יהודים למשל עם ציציות בחוץ. זה ראיתי פעם ראשונה בארץ. לא היו השטריימלך או דברים כאלה. לפני מלחמת העולם הראשונה, כשהגיעו פליטים מפולניה, יהודים, ראינו פעם ראשונה יהודים בבגדים שחורים עם כובעים יהודיים, והם נראו לנו מאוד מאוד שונים. אבל זהו. חיי התרבות היו מפותחים ביותר. אפילו בתור ילד ידעתי על כל המפלגות ועל מוסדות תיאטרון ולהקות וספריות. העיר הייתה כולה תרבות, כמו שאומרים, ירושלים דליטא. אחי היה לי אח גדול, יליד 23, הוא היה נוער ציוני, ועמד לעלות ארצה, אבל החליטו במפלגה שלו שהוא צריך להישאר לנהיג את השכבה הנוספת. אני כילד הצטרפתי אחר כך אליו, אחותי לעומת זאת הייתה בנוער הדתי. המדריך שלה היה חיים בסוק, שהיה אחר כך סגן ראש עיריית תל אביב. אחיו של בסוק היה חבר שלי בכיתה, וכך שביקרתי אצלם הרבה בבית, ולא הייתי מאמין אז שהוא יהפך לקיצוני כזה כמו שהיה פה בארץ. אני למדתי בבית ספר עזרא, זה היה בית ספר מסורתי, כלומר לפני הלימודים היה כל יום תפילה בציבור, מי שרצה בא, מי שלא רצה לא בא, לא הלכנו בכובעים, אלא בזמן תפילה או בזמן לימוד תורה, ולימדו אצלנו עברית, יידיש כמובן, ומעט מהשפות האחרות. מול הבית ספר שלנו היה בית ספר אסתר רובינשטיין, שאחותי למדה שם. החצר בינינו הייתה משותפת, וההפסקות היו בזמנים שונים כדי שהבנים לא ייפגשו עם הבנות. אז האמצעי קשר היה ראי, היינו עם מראות עושים סימנים אחד לשני. אני הספקתי ללמוד בבית ספר משש כיתות, ואז פרצה המלחמה. אחותי למדה בבית ספר תיכון תרבות בעברית, וזה היה המצב עד המלחמה. נתקלת בסימנים של אנטישמיות? כן, היו בעיות של אנטישמיות. היה מקרה מאוד ידוע בווילנה שהייתה בווילנה אוניברסיטה גדולה, והיו שם הרבה יהודים. והיה יום אחד בשנה איזה חג או איזה יום זיכרון של המפלגה ההנדקית האנטישמית, ואז היו צרות, הם היו מרביצים ליהודים. יום אחד סידרו אותם. אספו את כל החזקים, את העגלונים, סבלים, הלבישו אותם, הם התרכזו תמיד על יד המקום איפה שהיה התיאטרון היהודי המפורסם. הם קיבלו מהתיאטרון בגדים מתאימים, והלכו באותו יום לאוניברסיטה כאילו הם התלמידים, והם הרביצו מכות רצח לפולנים, אחד אפילו נהרג אז, ומאז ליהודים היה שקט באוניברסיטה. אצלנו נתקלנו במקרים, מאחר וגרנו במרכז ממש יהודי, לא נתקלנו יום-יום, אבל כמובן שהיו אנטישמים, והרגישו את זה בצורה, אבל לא הטריד אותנו מיוחד. באופן אישי? באופן אישי אני ידעתי שאני נמצא שם על זמן שאול, ואני עולה לישראל בהזדמנות הראשונה. ככה שזה לא הטריד אותי. חיכיתי מתי אפשר יהיה לעלות לישראל. ומי עשה את אבא שלך? אבא שלי היה לו חנות לשעונים, באותו רחוב שלנו, ברחוב וילנה, רחוב מרכזי. ב-39, כשפרצה המלחמה, כשהגרמנים התקיפו את פולניה, כבשו את רובה, ואת החלק של וילנה נמסר לרוסים. הייתה חרדה בעיר, פחדו מהרוסים, מהקומוניסטים וכו', אבל למעשה, כשהם נכנסו העירה,
ואנשים בהיסוס רב ניגשו לטנקים שלהם, הם התקבלו בצורה מאוד יפה, ותוך זמן קצר היחסים היו טובים מאוד. אנחנו היינו צוחקים עליהם קצת, מכיוון שהם היו קצת פרימיטיביים, למשל הנשים שלהם, הרוסיות של החיילים. היו בכותנות לילה הולכים לתיאטרון, הם חשבו שזה שמלות ערב, אבל היה בסדר. לגביי כנער, הרוסים הקימו ארמון לנוער, שהיה משהו מפואר, והייתי אומר על רמה גבוהה, כמו היום. כלומר, היו שם עשרות רבות של קורסים, של ריקודים, של מוזיקה, של חוגים מדעיים, ספורט, הכל. וממש הרגשנו חופש שמעולם לא יכולנו להרגיש קודם. לא היה שום אפליה, הדבר הזה נגמר פעם ולתמיד, והיה לנו טוב. אחרי זמן היה שם שינוי שלטון, הם מסרו את וילנה, שהייתה העיר הבירה העתיקה של ליטא, לליטאים. נכנסו הליטאים, ואז בכלל לא היינו כבר בשלטון קומוניסטי. הציונות והנוער פרח, וראיתי אפילו את ז'בוטינסקי מול הבית שלנו יום אחד, איך שנדחפו שם איתו והפילו לו את הכובע מהראש. אתה זוכר אולי גם מה הוא אמר? לא, אני הייתי ילד קטן והייתי מולו, ולא הייתי איזה 50 מטר ממנו או משהו כזה. מה שזכור לי, שבאותה תקופה אנחנו למדנו בבית ספר עברי. אני חוזר על משהו. לגבי בתי ספר. אני למדתי בבית ספר עזרא, זה היה בית ספר של רשת שהוקמו על ידי יהדות גרמניה. היו הרבה יילידים שלמדו בבתי ספר ממלכתיים ששפת ההוראה הייתה פולנית. היו בתי ספר של יידישיסטים, של בונט, והיו מעט מאוד בודדים בתי ספר של הדתיים, זה היה בדרך כלל תלמוד תורה, זה היה נחשב כרמה נמוכה. ב-39, זה היה ב-39, ב-41, ב-15 ליוני, אסרו את אבא שלי בלילה, הרוסים, הם חזרו לווילנה. הם אסרו אותו, ואנחנו ידענו שאנחנו צפויים תוך שבוע להילקח לסיביר ולהיות מגורשים בגלל העסקים שלו וכו' וכו'. ואז ב-22 ליוני פרצה המלחמה, הגרמנים התקיפו את הרוסים. תוך יומיים הרוסים הגיעו לווילנה, הגרמנים הגיעו לווילנה, והתחילה השואה לגבינו. איך אתה זוכר את המפגש הראשון הזה? המפגש הראשון היה רע מאוד. הם התחילו מיד, תוך ימים ספורים, לפרסם כל מיני איסורים ופקודות לגבי יהודים, לתלות שלטים שאסור להיכנס לכלא וליהודי במקום, אסור ליהודי לבקר בבתי קפה, אסור ליהודי ללכת על המדריכה אם בא מולו גרמני, הוא צריך לרדת ולפנות לו את המקום וכו' וכו'. אני הלכתי ברחוב יום אחד ולא ראיתי שמאחוריי בא קצין גרמני. הוא הכניס לי בעיטה אדירה בישבן. זה כאב לי לפחות שבועיים. אבל לא המכה כאבה לי. אני הייתי ילד די מפותח, ובגיל צעיר מאוד קראתי יום את העיתון. היית אז בן כמה? אז ב-41 הייתי בן 12, אבל אני קראתי עיתון יומי מגיל 7-8. אני זוכר אפילו בדיחה אחת שהייתה בעיתון. היה מדובר שם, הראו איך שיהודי אומר לשני, מה אתה אומר על ההיטלר הזה שנלחם נגד היהודים ועושה להם כאלה צרות? אז שאני אומר לו, והוא חושב שנשתוק לו? עוד השבוע אנחנו נעשה צום. חשבתי על זה וחייכתי. לא נראה לי כל כך חכם. אבל זו הייתה המנטליות של היהודים. המקרה הזה עם הגרמני, כשאני קיבלתי את הבעיטה, פגע בי בצורה קשה ביותר. אני באותה תקופה קראתי את פרויד, התעניינתי מאוד בפסיכולוגיה, ובכל דבר הסתכלתי דרך משקפיים של פסיכולוגיה. וחשבתי לעצמי, קודם כל, למה? במה הוא יותר טוב ממני, הגרמני? האם אני בחרתי להיות יהודי והוא בחר להיות גרמני? לא, נולדנו ככה, זה מקרה.
איך הוא מרגיש לתת לילד קטן, הייתי די נמוך אז, להרביץ לי. מה זה? איפה אלוהים? מה קורה פה? עבר איזה זמן, ובשישי לספטמבר 41, בוקר אחד, אספו אותנו מהבתים, כל אחד יכול היה לקחת רק מה שהוא יכול לקחת בידיים, והכניס אותנו לגטו. היו בווילנה שני... את כל היהודים בעיר? כן, היו בווילנה שני גטאות. היה אחד הקטן ואחד הגטו הגדול. לפני כן, זמן קצר אחרי שהם נכנסו לווילנה, התחילה הפעולה מה שאנחנו קראנו לה חוטפים. היו חוטפים יהודים ברחובות, פולנים בעיקר היו מקבלים תשלום קטן בזה שתפסו יהודי והביאו אותו לידי הנאצים, איזה 10 זלוטס, שזה לא כסף קטן היה. והיה מקרה שדוד שלי, טוביה, הוא היה אגב מגן ימני במכבי, כאשר מכבי, טוביה, אני לא זוכר את שם המשפחה שלו, הוא היה גם סגן מנהל בנק בונימוביץ', שהיה הבנק הגדול בווילנה. הוא היה מגן בקבוצת כדורגל של מכבי שלקחה את האליפות בפולניה באותה שנה. אסרו אותו ברחוב, וכולנו היינו באי ידיעה מה קורה. כעבור שבוע, 10 ימים, 2 בלשים הביאו אותו הביתה, בבגדים אזרחיים הם היו, אמרו לו לקחת חפצים יסודיים, מגבת, פיג'מה, סבון וכו', והחזירו אותו לבית הסוהר. במקרה נודע לנו שבאותו יום, ממש באותה שעה שהוא חזר לבית הסוהר, ירו בו והרגו אותו במקום. אני אז הבנתי מה הולך פה, שהגרמנים התחילו מלחמה פסיכולוגית שלנו, והם רצו קודם כל להחזיק אותנו באי ביטחון, שאנחנו נאבד את הביטחון, שלא נדע מה קורה. כלומר, הנה לוקחים בן אדם, מחזירים אותו. היו מגיעים במשך הזמן מכתבים מאנשים שכבר לא היו בחיים. הם היו אומרים לאנשים, תכתבו מכתב, וכשנוכל לשלוח, אתם תוסיפו את התאריך, ואז אנחנו נשלח את זה. אבל למעשה, קיבלו אנשים מכתבים, וחיו באשליה שהאנשים האלה חיים. כעבור זמן מה, הגרמנים עשו פרובוקציה, אנחנו קראנו לזה, במרכז של הגטו הישן מלפני כמה מאות שנה, ובאזור המובהק היהודי, טענו שירו על גרמני, והם אספו שם 10,000 איש, והיה אז, אמרו שהוציאו את כולם להורג. ביניהם היה רוב המשפחה שלי, גם הדודה והדוד ואלה שגרו בדירה של הסבא שלי. ואחר כך הבנתי מה קרה, מכיוון שבדיוק באותו שטח הם הקימו את הגטאות, את הגטו הקטן, בגלל זה שהיה רחוב ראשי בין השניים, אז היה גטו קטן וגטו גדול. בגטו הקטן גרנו בצפיפות איומה. היו גרים בדירה 1, 2, 3 משפחות. ואת הגברים דרשו לצאת לעבודה, בדרך כלל עבודות עפר, ביצורים, תעלות נגד טנקים, דברים כאלה. מצד שני, היציאה לעבודה אפשרה להרבה אנשים לנהל קצת מסחר עם הפולנים. חלק מהם הצליחו להגיע לדירות שלהם ולהוציא קצת רכוש, במידה וזה לא נבזז. והתנהל גם מסחר, היו כל מיני חפצים, גם דברי ערך וגם בגדים, מוכרים לפולנים תמורת קצת אוכל וכו' וכו'. יום אחד ניסיתי גם אני לצאת לעבודה. יצאתי, לקחו אותי לפורובנק, לשדה התעופה של וילנה. על יד זה היה איזה שדה, אמרו לחפור, וכמו כולם, אספתי קצת תפוחי אדמה, אני לא זוכר בדיוק איך, אם קניתי או לא, והגעתי לגטו. כשהגעתי לגטו ראיתי, כשאמרנו, זה היה כמו תור, ראיתי איך שמתחילים לחפש אצל אנשים ומוצאים משהו אצל מישהו, מקבלים מכות רצח. אני פתחתי את המכנסיים, כי בדרך כלל היינו איך קוראים לזה? היינו קושרים פה את המכנסיים ושם היינו מחזיקים קצת תפוחי אדמה. פתחתי את זה, זרקתי את התפוחי אדמה והחלטתי שאני מהגטו יותר לא יוצא, ולא יצאתי. מה עשו הילדים בגטו? הילדים בגטו הקטן לא עשו כלום, לא היה כלום.
זה היה מקום די מצומצם, היו 3 רחובות, משהו כזה, וממש לא עשו כלום. אנחנו השתכנו ברחוב גלזרגס, זה רחוב הזגגים, והיינו גם בדירת קומת קרקע, דירה מאוד מאוד צפופה, בכל חדר הייתה גרה משפחה. אני לאט לאט הפכתי להיות שם ועד הבית. אני ניהלתי את הרישומים, אני חילקתי את התלושי מזון לכולם, והצלחתי לסדר את הגרמנים, מכיוון שהוצאתי תעודת מזון לחתולה שלנו. רשמתי אותה כצילה כץ. יום אחד, במשך הזמן היו גם אקציות, שכל פעם באו והוציאו אנשים, והאנשים האלה נעלמו, לא ידעו איפה הם. מי מבני המשפחה שלך היה שם בגטו הקטן? בגטו הקטן, אני חושב שרק אנחנו. אמא, אחי הגדול, אברהם, אחותי, בתיה, אני, ואח קטן היה לי, אלכס. בני משפחה אחרים אני לא זוכר שהיו באותו גטו. אם כי היו לנו, בטח. אני ניסיתי להכין לעצמי איזשהו מרבור במקרה של אקציה, שבאים ולוקחים אנשים. זמן היה לי. איפה היה המחבור הזה? אני סידרתי לי איזה מין ארגז על יד דלת שעולים על הבוידם, ומשם על הגג. אני סידרתי לי ככה שכמה רעפים היו פתוחים ויכולתי לעבור לשם. והנה קרה מקרה שראינו שמתחילה אקציה, אני עליתי למעלה ויצאתי בהצלחה על הגג. התוכנית היה שם ארגז שהייתי צריך להפיל אותו, הפלתי אותו. עליתי על הגג ואיך שזכרתי נשבר קרש אחד שהחזיק את הרעפים ונפלתי בצורה כזו שהידיים והראש נשארו בחוץ, הגוף היה בפנים. מה שהטריד אותי באותו רגע היה שהייתי במעיל ארוך, וגם המעיל היה תלוי בעצם בתוך הבוידם. ופחדתי מאוד, כי לצאת מזה לבד לא יכולתי בשקט. וכבר שמעתי גרמנים או ליטאים עם נשק, עם נעליים, עולים. וחשבתי שאם מישהו יתקרב אליי אני אבוד. ואז שמעתי איזו אישה שעושה שם פיפי, לא רחוק מזה. ואז הגרמני שינה כיוון, אני לפי השמיעה שמעתי. לקח אותה, היא התווכחה איתו והוא לקח אותה ואני נשארתי. הדבר הזה השפיע עליי בצורה נוראית. אני ידעתי שהיא שילמה, אישה אומללה שילמה בחיים ואני נשארתי בחיים. לא יכולתי להאשים את עצמי כי לא עשיתי שום דבר, אבל חשבתי זה לא נס. זה קטסטרופה. אם אני צריך לנצל ומישהו אחר משלם בחייו על זה, זה דבר נוראי. וכל פעם מאז, כשמישהו אומר, קרה לי נס, לי לא קרה, אבל קרה למישהו אחר, זה מרגיז אותי ואני אומר שזה זוועה. ללכת, בכלל, כל המנהג הזה של יהודים שהוא שובר רגל, הוא הולך ומברך על הגומל למה שלא שבר את הרגל השנייה, מרגיזה אותי. אני מקלל למה שברתי את הרגל. ולא למה הרגל השנייה לא נשברה. אבל זה עניין עמוק יותר. היה מקרה הרבה יותר קשה. יום אחד שמעתי שמתחילים גרמנים להיכנס לגטו עם מסעית וכולי, ואז הכנתי לי על הגג, פחדתי כבר, הכנתי לי מקום אחר בתוך תא האשפה. היה שם בבית הזה, זה היה מספר 9 אם אני לא טועה. היה תא גדול ששם היו זורקים את ההשפעה. חשבתי במקרה של משהו, אני נכנס לשם, אני אתחזק קצת בהשפעה ואף אחד לא יחפש אותי שם. יש לזכור עוד דברים, לא דבר אחד. לרוב הקלגסים, אני לא יודע, הם היו כל מיני, היו ליטאים, היו גרמנים, היו לטבים, הם שתו לפני זה. הרבה מהם היו שיכורים קצת, ולכן הם לא היו כל כך ערים, הם לא היו גם, כלומר, אפשר היה קצת לסדר אותם. אני נכנס לתוך הזבל הזה, ושמעתי צרחות של נשים נוראיות. כשזה קצת השתתק, ולא שמעתי יותר גרמנים בחוץ, או חיילים, לא שמעתי את הצעידות שלהם, את הריצות שלהם, יצאתי. ואז התברר לי דבר נוראי, שהם פשוט אספו את התינוקות מתוך ידי האימהות,
וזרקו אותם לתוך שקים והלכו איתם. יותר מאוחר סיפרו שזרקו את השקים האלה מהגשר. אתה ראית משהו מכל זה? לא, אני הייתי בתוך המרבור, אבל ראיתי את האימהות וראיתי את הזוועה, זה היה לא יתואר. יצאתי החוצה לרחוב, כי החצר לא הייתה גדולה, כדי שנראה טוב את השמיים. ופניתי לאלוהים ואמרתי לו, אם יש לך טיפה כוח, תפסיק את זה מיד וברגע זה. ואם אין לך, לך, לא רוצה להגיד לאן. שלחתי אותו. זה היה בשבילי הניתוק מהדת, כי הבנתי שהדת שלנו היא מונותאיסטית. יש אלוהים אחד לנוצרים, ליהודים ולמוסלמים. ולא יכולתי בשום פנים ואופן לקבל שהגרמנים, הסמל שלהם היה אלוהים איתנו, ואלוהים היה איתם. מה שהם עשו הם הצליחו, ואנחנו מה שעשינו נכשלנו. אותו אלוהים מסדר כך את העניינים? לא בשבילי. בעצם היה מקרה קודם. השבר הראשון לגביי מבחינת הדת היה לפני מלחמה. אנחנו גרנו על יד בית כנסת וישיבת תומכי תמימים, ועל ידינו היה מחסן גדול של יהודי עשיר בשם ויימן, מחסן גדול של דברי חשמל, אני חושב הגדול בעיר. ואני ראיתי שהוא מגיע בשבת ובחג במכונית שלו, מחנה אותו לא רחוק מהבית שלנו, נכנס לבית הכנסת, כל אחד מברך אותו, מקבל אותו בכבוד רב, והוא יושב במקום הכי מכובד על יד הרב. מה הולך פה, אמרתי? הרי כולם ידעו את זה, לא רק אני, שהוא מחלל שבת בפרהסיה. אז מותר לחבל שבת בפרהסיה בגלל זה שתורמים לבית הכנסת? זה לא נראה לי. אמרתי, פה יש משהו רקוב מאוד. אחרי זמן מה, העבירו אותנו מגטו שני לגטו הגדול. הגטו הגדול היה סיפור לגמרי אחר. זה בדיוק כמו לעבור מעיר לכפר. הגטו הגדול היה מאורגן על ידי משטר, היה ראש גטו, יעקב גנץ, הוא היה קצין... זכור לך התאריך שזה קרה? לא, לא בדיוק. יעקב גנץ היה בצבא הקבע הליטאי, אשתו הייתה נוצרייה, וביתו, אשתו והבת גרו מחוץ לגטו, והוא היה מפקד הגטו. לידו היה משטרה חזקה, הם לבשו בגדים דומים לבגדים של שוטרי ישראל. המפקד שלהם היה מיור פרוכט, ורובם היו רוויזיוניסטים. כנראה שהמדים משכו אותם. ואני רוצה לציין לטובה שאחד המפעלים שהם עשו. הם הקציבו 2-3 חיילים שהקימו מין מועדון של נוער לתעסוקה. מאחר ובגטו לא היו מכוניות ולא היו סוסים, לא היו עגלות. מפסיקים. ראיון עם הניצול רפאל חנין, 18 באוקטובר 1995, קלטת 2. התחלת לספר על ההתארגנות בגטו הגדול. רוצה לשמוע הלאה. משטרת הגטו ארגנה מפעל מאוד יפה כדי לטפל בנוער. היה נוער שהסתובב ברחובות ולא היה לו מה לעשות. ואז הם הקימו קבוצת תובלה, מה שקראו. כלומר, להעביר, אם מישהו היה צריך להעביר חפצים או סחורה ממקום למקום, אז היו כמה עגלות יד שדחפו אותם בידיים, היו לוקחים 6 חבר'ה והיו יוצאים לעשות את זה. סך הכל היו שם, אני חושב, איזה 60 נערים, וישבנו יחד, והמדריכים היו שוטרים. הם העסיקו אותנו עם כל מיני הרצאות ושיחות, וזה היה גם
בעיקר כדי לבלות את הזמן, והיו משמרות שלפני הצהריים באותו יום יוצאות קבוצות אלה ואלה לעבודת הובלה, אחרי הצהריים אחרים. מתוך התלמידים או מתוך הנערים יש אחד שחי עדיין בבנימינה, שמו גרמיינסקי, סשקי גרמיינסקי. היה לך איזה קשר איתו? כן, היה לי קשר איתו הרבה זמן בארץ, ובזמן האחרון לא, הוא קצת חולני וכו'. היה בגטו מוסדות סעד, היה מוסדות תרבות, היו גם לימודים, היו תיאטרונים, והיה תזמורת פילהרמונית. פעם ראשונה בחיי שהייתי בקונצרט בתזמורת פילהרמונית, שמעתי יצירות של רימסקי-קורסקוב, וזה מאוד מצא חן בעיניי. אך בעיקר בשביל הנוער היה המועדון הזה שהוקם, שהיה בניהולו של אחיו של אבא קובנר, לא זוכר את שמו, ועוד משורר אחד שנהרג יותר מאוחר בתאונת דרכים אחרי המלחמה. המקום הזה היה ממש מאורגן בצורה מופתית. היו מגיעים לשם רבים, והיו עשרות רבות של חוגים. כל אחד יכול היה לבחור את הפעילות שהוא מעוניין בו, וזה ממש היה נקודת אור יוצאת מן הכלל. הייתה איזו פעילות שהייתה מועדפת בעיניך? כן, אני תמיד התעסקתי קצת, א' בפסיכולוגיה, קצת בבעיות דת, מכיוון שהבעיה הזו הטרידה אותי אז ומטרידה אותי עד היום במידה מסוימת, וחידושי מדע. את זה אני אוהב עד היום. נוסף לכך, במשך הימים, אז היה נוער כמונו, גם אני ואחרים, היינו קצת עוסקים גם במסחר. היו מוכרים סוכרזית, מישהו היה מוכר פשטידות. אני בדרך כלל הייתי מוכר מוצר מאוד שאהבתי אותו, ציקוריה. זה מין תחליף לקפה. והיינו חבורה די נחמדה, שהיינו עומדים ברחוב אחד, איזה 8-10 חבר'ה. לא היינו מתחרים, כל אחד היה לו את המוצר שלו, ועזרנו קצת לפרנסה. יש לכם ידיעות על מה שקורה מחוץ לגטו, מחוץ לעיר שלכם? כן. מאחר ורוב האנשים עבדו בחוץ, והיה להם קשר גם עם נוצרים וגם עם המשטרה, אז בעצם אנחנו ידענו בדיוק מה קורה מחוץ לגטו. ידעתם שמתרחשת השמדה? לא. לגבי זה היו דעות מאוד שונות. היו אנשים שרצו להאמין שזה לא אמת, והיו אחרים שהיו משכנעים שזה כן אמת. היו כמה מקרים שאנשים ברחו מבור ההריגה. ביניהם היה חבר מהכיתה שלי, שמשפחה שלו היה פרק. הוא היה צייר, והוא היה תמיד קצת ככה בעננים, כמו שאומרים. הוא בא והוא סיפר לי ולאחרים שהוא פשוט מאוד, הם עמדו על יד הבור, ירו בהם, והוא התעורר אחרי שעות רבות בלילה, והרגיש שהוא חי, ועליו גוויות. הוא יצא והגיע לאט לאט לגטו. לא האמינו לו, מכיוון שמי שלא הכיר אותו חשב שהוא מבולבל. אני ידעתי שהוא תמיד היה קצת מרחף כאמן, ובעצם לא ידעו בדיוק. כלומר, היו מקרים שכן ידעו. אם למשל לקחו בהתחלה את 10,000, אז היה ברור שהרגו אותם. הגרמנים גם אמרו שזה נקמה על היריות שהיו על גרמני. היה עוד דבר. הגרמנים או הנאצים, הם היו משתמשים עם ליטאים, עם אוקראינים, עם כל מיני לפעמים, אני לא יודע בדיוק איך. הם היו באים לגטו, תופסים אנשים, היה לנו תעודות כאלה של עבודה בכל מיני צבעים שכל פעם החליפו, כמו שעושים היום עם אנשי עזה. פעם זה היה שיין כחול, פעם זה היה צהוב וכו' וכו'. אבל הגיע הזמן יותר מאוחר שהגרמנים היו טובים מגנס, ממפקד הגטו, שהוא יסגיר כך וכך אנשים. גנס, אני הצלחתי להכיר את גנס טוב מאוד, ואני תכף אספר על זה. גנס, במקרים כאלה, היה עושה את הדבר הזה. הוא היה לוקח חולים, חסרי מרפא, אסירים מהבית סוהר, או חולי נפש, ומוסר לגרמנים.
אם הגרמני בא ואמר אני רוצה 200 איש או 300 איש, והוא נתן להם אנשים כאלה שבעצם לא מסוגלים לשום דבר, אז היה צריך להיות טיפש כדי להבין שלוקחים אותם לעבודה ברוסיה, כפי שהגרמנים ניסו לשכנע אותם. תסלחי לי, אבל אני קופץ, אני לא מדבר בצורה כרונולוגית. היה מקרה, זאת אומרת, כלומר היה מקרה האחרון, הגרמנים הביאו במשך הזמן, חיסלו גטאות קטנות והביאו את היהודים מהעיירות לווילנה. חבר'ה אלה היו בדרך כלל בריאים, חזקים, חקלאים, כפריים ממש, והיו חומר אנושי יוצא מן הכלל. בתחילת 43 יצאה פקודה שכל אלה, כמה אלפים, אני לא זוכר כמה, צריכים לעבור מגטו וילנה לגטו ורשה. ואז היו יותר ויותר שמועות שפונר זה פשוט מקום הריגה ושם לוקחים את האנשים. והאנשים האלה חששו שכך יקרה להם. והם היו קצת מוכנים. וכשהם יצאו לרכבות וראו שהרכבת פונה לפונר ולא לקובנה, אז הם ידעו בדיוק מה קורה. לרובם היה נשק קר, סכינים, וברגע שפתחו את הקרונות הם התנפלו על הגרמנים, הם ידעו שהם ימותו. אבל הם הצליחו לגמור שם כמה עשרות גרמנים. וזה אחת הדוגמאות שאנשים לא הלכו כצאן לטבח. המלחמה הפסיכולוגית שהגרמנים עשו לנו הביאו לכך שאנשים לא ידעו מה קורה בדיוק. ואני עוד אחזור לזה. לתוך הגטו הגדול, כן. במרכז הגטו, במקום מאוד מרכזי, הקימו עסק של שענים ושל צורפי זהב. זה היה ממש המקום המרכזי ביותר. כלומר, פינת רחוב כשבאים מהשער ומתקדמים לקראת הבניין של הוועד, של ועד היהודי, של הנהלת הגטו, של המשטרה. היה פינה גדולה, חנות מרכזית, ושם תקנו שעונים וייצרו תכשיטים, בעיקר לגרמנים. לגרמנים היה צורך אמיתי בתיקון שעונים, וזה אחד הדברים שהם לא דאגו מראש. גרמני כששעון שלו נעצר או מה, הוא בבעיה. ולכן גם הגרמנים השתמשו בזה, הם ביקשו יהודים, נתנו להם שעונים, תלכו תתקנו את זה, שילמו להם אחר כך וכו' וכו'. ואפילו מפקד הגטו מהגסטאפו היה בא ומביא שעונים. את העסק הזה ניהל אדם בשם גרישה לוין, שלפני המלחמה היה להם מחסן גדול לחלקים, לשעונים ולחלקי שעונים. אני הייתי קרוב לזה מכיוון שאבא שלי גם שען וגם אחי היה שען. היה לך ידע מקצועי ממש? לא, אבל הייתי קרוב מאוד לזה. אחי היה שען והוא היה השען הראשי באותו עסק נקרא לזה, כן? והוא הכניס אותי לשם בתור נער מתלמד, מאחר וזה היה יותר נחוץ, אז הוא הביא אותי להיות נער מתלמד אצל צורפי זהב. זה היה מקום שתוך זמן קצר, אני הייתי צעיר ולא הסתכלו עליי, הייתי נורא קטן, נמוך, והרבה לא התייחסו אליי, אבל אני הבנתי טוב מאוד מה הולך שם. התברר לי שזה בעצם מרכז העצבים של המחתרת. גרישה לוין היה רוויזיוניסט, אחי היה מהנוער הציוני, שמעון פלבסקי, המייסטר שלי, היה מהבונט, והייתה לנו מזכירה, אני לא זוכר את שמה, בעלה קראו לה שמוליק, עם שפם גדול, הוא היה נכנס כל יום אצלנו, והם היו מהקומוניסטים. כלומר, שם התרכז המקום הבלתי רסמי של הקבוצות השונות שהיו בגטו. גנס, מפקד הגטו, היה נכנס כמה פעמים בשבוע לשם, מדבר, ולפי דעתי, היום אני מבין את זה, שזה היה קשר בלתי פורמלי עם המחתרת, בשביל להעביר מסרים וכו' וכו'. לי קרה שהמייסטר שלי, שמעון, אגב, שמעון פלבסקי היה עד לפני כמה שנים, אני לא יודע מה היום, היה ראש נוסח וילנה, זה מוסד אגודה בניו יורק של יהודים ניצולי וילנה. והוא בא פעם להזכרה בבית וילנה ופגשתי אותו ומאוד שמחתי. יום אחד הוא אמר לי, בווילנה קראו לי פולקי,
ומפולקי תביא לי את הסיגריות מהכיס. הכנסתי את היד לכיס והיה שם אקדח. גם הגרמנים באו לשם. אני באותה תקופה החלטתי שאני חייב ללמוד את הפסיכולוגיה ואת המנטליות של הגרמנים ולנצל אותה. ושם הייתה לי הזדמנות די טובה, מכיוון כשראש הגסטאפו בא לשם ועשה ביזנס, הוא בעצם הזמין טבעות או צמידים או דברים כאלה, אז הוא היה בן אדם, אז הוא דיבר. אני הקשבתי טוב לדיבורים שלו, השתדלתי כל מילה ללמוד, אם לא ידעתי שאלתי אנשים שידעו, ולאט לאט אני הגעתי לגרמנית טובה שאני שולט היום ב100%. והמקום הזה התנהל, וגם הרגשתי בזמן שהיה שם חשש של, כלומר, אחרי המקרה הזה, כשרצחו את הבחורים האלה מהעיירות, היה ברור שלא מה שאנחנו חושבים יתקיים. ראינו שאין הרבה סיכויים. ואז התחילו שם לרקום את התוכניות, התחילו לצאת קבוצות ליער, וקבוצות אחרות התארגנו לתוך הגנה, בתוך הגטו, כלומר למות בקרב ולא למות. גם לאחי היה נשק, והיה שם מקרה אחד שהיה כמעט ברור שהגרמנים ייכנסו לגטו וצריך להילחם, אז אני יודע שאחי היה יחד עם שיינבוים שנהרג ברחוב, לא זוכר את השם, מספר 12, הוא היה אחד מאלה שנהרגו, ואנחנו ידענו שהעסק הזה מתחיל להיגמר. ב1 לספטמבר 43 נלקחו, אבל גם בהתנדבות, כמה אלפים יהודים מווילנה, מהגטו, ונשלחו לאסטוניה לעבודה. אני עד היום לא יודע, לא זוכר, איך הם השתכנעו לצאת בהתנדבות לשם. אחי היה ביניהם. כעבור חודש הייתה עוד קבוצה וקיבלנו מכתבים. אחי הגדול. אחי הגדול, כן, ודאי. הקטן היה בן 6 או משהו כזה. לא ראית אותו יותר מאז? את אחי, כן, בטח שראיתי אותו. הגיעו מכתבים והם כתבו, בדיוק תיארו את המצב, ואנחנו האמנו. והיה ברור לי לפחות שהגטו הולך להיגמר, אז כעבור חודש, ב1 לאוקטובר נדמה לי, כשהיה עוד משלוח, הצטרפתי מרצוני ונסעתי ברכבות דרך לטביה, הגענו לאסטוניה, הגענו למחנה המרכזי, לביביקוני, פגשתי שם את אחי, וכשאני נמצאתי על יד אחי, היה לי הרבה מאוד ביטחון. לאחי היו שם חברים. ומה קרה בינתיים עם אמא נשארה בגטו, ובסוף אותו חודש חיסלו את הגטו. את אחותי לקחו ללטביה, למחנות ריכוז, ואת אמא עם אחי הקטן לטרבלינקה, לחיסול. מתי נודע לך? מה עלה בגורלם? שהגטו חוסל ושכל אלה נלקחו זה היה ברור, זה ידענו, כן? אבל בעצם ידענו, זה לא היה סוד גדול. גם כשהיינו באסטוניה הגיעו אלינו השמועות האלה. אגב, אותו גרישה לוין נתלה בזמן החיסול של הגטו. הוא נתלה עם עוד 2, נדמה לי, על השער של הגטו לעיני כולם. בגלל... ידיעות ברורות מה קרה עם אבא? כן. אבא שלי היה ברוסיה, הרוסים מסרו אותו. כן. אני רוצה לספר על אסטוניה. יש שם כמה דברים מעניינים. אחי היה אדם מאוד חברותי, והם הקימו שם באסטוניה קולקטיב, כלומר לחיות בקומונה. הם היו 7 בחורים, זה היה אחי, אברהם חנין, היה לפקה אורבך, היה שחקה פרנקפורט, היה שלמה ביילסקי, והיה פפקה אחד, שאני לא זוכר את שם משפחתו, היו 3 בנות. הייתה גניה, שהייתה חברה של אחי, אחותה סימה, והייתה סוניה, שהייתה חברה של ביילסקי. והם חיו כמו קולקטיב. כלומר, מה שמשיגים תמיד יחד, הבנות כמובן היו לחוד בדרך כלל בשעות הערב, אבל במשך היום וכולי, הכל היה נעשה יחד, זאת אומרת, כל אחד השתדל להרוויח
ולהשיג מזון וכולי וכולי יחד, והתחלקו וכולי. המרוויח הכי גדול היה אחי במשך כל התקופה, מכיוון שהוא הביא איתו את הכלים כשען, ובכל מקום שהגיעו, הגענו למקום עבודה, היה פורס נייר לבן עם הכלים, ותכף באו הגרמנים, התחילו לבקש לתקן שעונים, והם שילמו עם לחם, עם קצת תפוחי אדמה, עם מה שהיה, עם קצת טבק וכולי וכולי. אנחנו עברנו כמה וכמה מחנות. יש הרבה סיפורים על המחנות, ואפשר לשמוע את זה מהרבה אנשים. אני רוצה להתעכב על מחנה נרווה, נון, וו, ריש, ה' באסטוניה, שהיא העיר השנייה בגודלה, ולשם הובאנו. זוכר מתי? לא, אני לא יכול לזכור תאריכים, אבל זה היה בערך המחנה הרביעי, אם אני לא טועה. היה קודם קיביולי וכל מיני אחרים. השנה לפחות אתה זוכר? השנה הייתה, אפשר לעשות חשבון. כן, אני חושב שזה היה סוף 43. לקראת סוף 43, חודשים לא. המחנה הזה היה בתוך תשלובת של טקסטיל. תשלובת גדולה מאוד של טקסטיל, שעד כמה לא ראיתי שזה עובד. אבל מה שכן עבד שם וזה היה טוב, זה היה דוודי הכיתוב. ככה שהבלוקים שאנחנו גרנו היו חמים, היה חם שם. בחוץ היה מינוס 25, מינוס 30, כן? היה גם זמן שבחורף לא יצאנו לעבודה, מכיוון שזה קרוב כבר יותר לקוטב. השמש הייתה עולה ב-9, 9 וחצי, וב-12, אחד היה מתחיל להיות חושך. ללכת שעה בבוקר לעבודה, לחזור שעה אחרי צהריים, אז לא נשאר זמן לעבוד. אז הייתה גם תקופה שלא הוציאו אותנו לעבודה. אנחנו התמקמנו, הקולקטיב הזה, אני התקבלתי שם כגלגל חמישי. לא הייתי חבר שלהם, הייתי צעיר ב7 שנים מהם. והם התמקמו במקום הכי טוב. זה היה בלוק 5. המיטות היו 3 קומות. אנחנו גרנו בקומה השלישית העליונה, והיינו בפינה של החדר שגבל עם משרדו של מפקד המחנה הנאצי. הקיר היה עשוי מקרשים עם סדקים גדולים מאוד, ובעצם ראינו כל דבר ודבר מה שקורה בחדר אצלו. ראינו גם את ההכאות שאנשים קיבלו, 25, זה היה ידוע, היה להם שולחן מיוחד שהיו מכניסים את הרגליים בצורה כיוון אחד, ואז כשהשכיבו את הבן אדם הרגליים הסתובבו, ולא יכול היה לזוז, החזיקו אותו והיה מקבל 25 מכות על הישבן או על הגב, עם שוט מיוחד עשוי מצינור חשמל או מדברים כאלה. זה כאב, זה היה נורא, זה היה מגיע לדם. אצל האנשים האלה היו סובלים שבועות. וזו הייתה בשבילי הזדמנות פנטסטית ללמוד גרמנית ולהבין את הגרמני. אני שמתי לב כבר בהתחלה שיש דברים שמרגיזים אותם מאוד ויש דברים שמאוד חשובים לגרמנים. אחד הדברים היה שיבוש השפה הגרמנית. היו יהודים שחשבו שאם הוא אומר יידיש וקצת משנה את זה, אז זה גרמנית. וזה הרגיז אותם, הם ראו בזה זיהום השפה. לכלוך, כשאדם הלך, ושם היה הרבה בוץ וכו', כשאדם הלך והיה מלוכלך עם בוץ, לא לכלוך, בוץ, הם הסתכלו עליו לא כמו על בן אדם. כל מיני התנהגויות שאמרו לו תלך ישר והוא היה חכם וזז טיפה הצידה, קיבל מכות רצח. אני החלטתי שאני אתנהג כמו גרמני. א', אני לא אשבש את השפה, והיו אפילו מקרים שפניתי לגרמני ושאלתי אותו איך מבטאים בדיוק את המילה הזו. והם ענו לי, כי עשיתי משהו שהיה מתאים להם. הבגדים שלנו היו מכנסיים, כותונת, ז'קט חיצוני שלבשו אותו מעל המכנסיים, ומעיל ארוך. אני שיניתי את הסדר. את המעיל הארוך שמתי בתוך המכנסיים, ובחוץ הלכתי עם הז'קט. עשיתי לי מחוטי ברזל סמל של גטו וילנה, ושמתי את זה על הכובע, הכובע בצד. מה היה הסמל? הסמל היה ו' למד. על משולש, זה היה דומה למגן דוד, אבל לא למגן דוד. זאת אומרת משולש ועליו ג' ו', גטו וילנה, כן?
עשיתי לי את הסמל הזה, יצא לא רע, על הכובע, ותמיד הייתי מסודר, נקי. דבר ראשון, הקפדתי תמיד להיות נקי ב100%. ידעתי שזה הדבר החשוב. ובבלוק שלנו היו כמה מהשחקנים והבדרנים הטובים ביותר של וילנה. היה ברוידה, היו אחים שפירא, והיה שם די שמח. מכיוון שבערבים לא היה הרבה מה לעשות, הרבה פעמים גם לא יצאנו לעבודה בגלל הקור בחוץ, בגלל שהיום היה כל כך קצר, והיה שם הופעות ספונטניות שלהם, בשירה בציבור וכו' וכו'. כלומר, בתוך המחנה הזה היה גם חיי תרבות. האוכל שהם נתנו לנו, אפשר היה להסתדר איתו. ובעיקר שאחת מהבנות, מהשלוש, מהקולקטיב, עבדה בבית חולים, והשנייה הייתה בחלוקת מזון. אז ככה שלא היינו רעבים, למען האמת. ואחי גם תמיד הרוויח מהעבודה שלו כשען. היו שם, לעומת זאת, גם מקרים שאנשים התאבדו, מכיוון שלא כל אחד יכול היה לסבול את זה. איך התאבדו? היו תולים את עצמם על סולם שהיה בחוץ. היה מקרה אחד מוזר שאני ראיתי אותו בעיניי, שאדם התאבד בשכיבה בבלוק שלנו. כלומר, הוא קשר קשר, הוא קשר חבל בקרש שמעליו, ונשאר תלוי ומת. מצאו אותו מת בתוך המחנה, בתוך הבלוק מספר 5 שלנו. איך נעשתה ההתאבדות על הסולם? בתלייה. אנחנו היינו יוצאים לעבודה, ועבדנו בעיקר, עשינו שם חפירות נגד טנקים. זה היה עיקר עבודה. בכלל, המקום הזה היה נפלא, יפה. זה היה קרוב, זה צפוני מאוד, וכשבאו מהצפון לא ראו בכלל עיר, מכיוון שהשלג היה מכסה את הבתים, ומצד צפון לא ראו ככה קצת גבעות. ולכן בנרווה כל הדלתות הן בצד שמאל, כל הדלתות נפתחות פנימה לתוך הדירה ולא החוצה, ובכל בית יש מרתף כזה של מזון. כי שם להיות מנותקים זה די רגיל. אחרי נרווה לקחו אותנו למחנה ששמו אסרי. איך כותבים את זה בדיוק? א' סמך י', א' סמך ר' י', אסרי י'. זה מחנה עבודה קטן. אתה זוכר מתי זה היה? לא, תאריכים אני לא יודע. אנחנו עדיין בשנת 1943? או תחילת 40 ו... זוכר זה חורף, קיץ? חורף. בנורווה היה חורף. בנורווה, כן, היה חורף. במחנה הזה היו, אני חושב, סך הכל 250 יהודים. אנחנו עבדנו אז, זה היה גם מקום מאוד מעניין. זה היה צוק, אנחנו עבדנו על הצוק, והמטוסים הרוסיים עברו מתחתנו. צוק על שפת הים, כן? לא יכלו לראות עליהם. והעבודה שלנו הייתה חציפת פצלת השדה. פצלת השדה זה אבן. אם היו עושים את זה בצורה נכונה, זה היה יוצא פלטות, כמו שיש, בואי נאמר. עכשיו, האבנים האלה, כשהם מגיעים לטמפרטורה של 300 מעלות, הן בוערות. הרכבות באסטוניה כולן עובדות על הפצלת הזו. אבל קודם מוכרחים לעשות אש חזקה מאוד, מדורה חזקה מאוד, כדי שיגיע לטמפרטורה, ואז זה מתחיל לבעור. וזו הייתה עבודה די קשה. שברו עלינו אסטונים, חלקם היו קומוניסטים, ואמרו לנו, אנחנו לא נעשה לכם כלום, תדעו לכם, שאם פתאום מתוך המחנה בשעות לא רגילות יוציא אתכם למקום הזה, זה הסוף שלכם. תחליטו מה לעשות במקרה כזה. אני עבדתי שם על המסילה עם הולנדי אחד שלא היה אסיר, הוא היה מעין מתנדב. הם הביאו כל מיני אנשים מאירופה בשביל לעבוד שם. שמו היה קייס לנגנפלד, הוא היה לפחות 2 מטר גובה, ואנחנו היינו הולכים כל היום על המסילה עם פטיש, עם עוד כמה כלים, לבדוק אם המסמרים של הרכבת היא מהודקים וכו' וכו'. ולא היינו בעצם בשמירה, מכיוון שהיינו בשטח החופשי. כולם ראו אותנו מרחוק, אחד גדול והקטן על ידו. האיש הזה עזר לי במזון, ויום אחד הוא הבהיל אותי מאוד. אחרי שעות עבודה פתאום ברמקול קראו לי לשער, נבהלתי. הוא היה בשער, הוא אומר, באתי לספר לך שהרוסים כבשו חזרה את וילנה. זה היה מחווה יפה.
יום אחד הוא סיפר לי שמתכננים פעולת חיסול של 10% מהאנשים מתוך המחנה. והוא אמר לי, תעשה מה שאתה מבין. הוא אומר, בדרך כלל, הוא אומר, כפי ששמעתי, הם יותר מתאמצים למצוא אנשים חלושים שנראים להם חלשים, כי עבדנו שם. אני הכנתי לי באותה הזדמנות מקום, שמתי לבינה איפה בשטח המפקד, והכוונה שלי הייתה לעמוד על הלבינה כדי להיות קצת יותר גבוה. עצרתי את הנשימה כדי להיות אדום, כדי שיהיה לי צבע פנים יפות, ודוקטור בוטמן קראו לו, הנאצי הזה שעשה את הסלקציה, עבר על ידי, עצר והלך הלאה. נותרתי בחיים באותה הזדמנות. אחי עבד אז בצריף שהיה מחוץ למחנה של מפקד המחנה. הוא עבד אצלו כשען, אבל הוא גם עבד אצלו כגנן. הוא נתן לו לסדר את הגינה מסביב לצריף. ושם הוא הצליח לגנוב אקדח מאחד הנאצים, אני לא יודע ממי, הוא אמר לי שהוא גנב, אבל לא אמר לי ממי. הוא קבר אותו בגינה. ויהיה המשך לזה. כאשר אנחנו העברנו משם למחנה אחר, גולדפילדס, זו הייתה באמת עבודה קשה מאוד. גם מחנה עבודה? גם מחנה עבודה, כן. שם היו, בנו דרך בתוך יער, ומאחר והאדמה הייתה בוצית, אז בעצם היו כורתים את העצים, חותכים אותם ושמים 2-3 שכבות של עצים כתשתית, ועל זה היו מפזרים קצת את האבנים, את החצץ ועשו כביש. הוא לא מצלם עכשיו. כן או לא? לא מצלם. הוא היה נכנס אלינו, סליחה, תגיד לי מה אתה. ראיון עם רפאל חנין, 18 באוקטובר 1995, קסטה שלישית. התחלת לספר על הזיכרונות שלך מהמחנה גולדפילדס? כן. בגולדפילדס אנחנו בנינו את הדרך הזו ביער, שהייתה עבודה מאוד קשה, כריתת העצים וסחיבתם ולסדר אותם. נדמה לי שהיו שם כמה סוסים שהיינו תורמים אותם, חותמים אותם לעצים וסוחבים. יום אחד, אחי שוב כמובן עבד במחנה, זה היה אגב אותו מפקד מחנה פאנקר שהיה גם בנרווה, הוא עסק שם בתיקון שעונים אצלו. לא זכור לך שמו של מפקד המחנה? כן, פאנקר. ואחי פיתח שמה, הכין בעצם נתיב בריחה לכל מקרה. ייתכן שהוא הכין גם במקומות אחרים, אבל לי ידוע ששם הוא הכין את זה בהחלט. הנתיב הזה היה בצורה כזו. היה בית שימוש קטן, שדה כזה משהו, שגבל ממש עם הגדר של המחנה. עכשיו, מסביב לגדר של המחנה הייתה תעלה של מים, ובארבע פינות המחנה, בארבע פינות של התעלות האלה, היו מגדלי שמירה. הוא פיתח דרך שעל ידי כניסה דרך הבית שימוש וירידה לתוך התעלה וסחילה בתוך התעלה של המים, היא לא הייתה עמוקה ביותר, מי שזחל שם היה בעצם מחוץ לשדה הראייה של השומר במגדל. ואז הוא התקרב למגדל בסחילה, מי שרצה לברוח, ומשם היה צריך לפתור בריצה גלויה בשטח פתוח 100 אולי 200 מטר עד שהגיע ביער. ביער זה כבר קשה לפגוע. ובכן, יום אחד הזעיקו אותנו מהעבודה, באמצע עבודה, נדמה לי בשעות הבוקר, והביאו אותנו למחנה. זה היה סימן רע. חשבנו שזה חיסול
וגם אחי חשב ככה. הגעתי למחנה, תפס אותי ואמר לי, תשמע, אנחנו בורחים, הדרך שאנחנו בורחים זה מהבית כיסא הזה, פתחנו שם איזה פח, אפשר לעבור בקלות לתעלה, זוחלים עד הפינה של השומר, מתחת לשומר, ובריצה, מי שיפול ייפול. תחליט אתה אם אתה נשאר או שאתה בא איתנו. אמרתי לו, אני בא איתך, אבל אני מוכרח להחליף את הבגדים. אני הייתי בבגדים המפוספסים האלה, כחול ואפור. עליתי למעלה וצעקתי, חבר'ה, למי יש מכנסיים אזרחיים? זרקו לי 3. לבשתי את המכנסיים, התחלתי לרוץ, אנחנו גרנו בקומה שנייה. התחלתי לרוץ במדרגות למטה, ואז שמעתי את האזעקה, אי אפשר יותר לברוח. ברחו אז 40 בחורים ובחורה אחת, אחי ביניהם. כמה מהם שרדו. למשל, ליפקי אורבך, שהזכרתי אותו קודם, שהיה אחר כך קצין במשטרת ישראל במחלקה לחקירת הנאצים שנים רבות, הוא נפטר לפני איזה 2 ועוד אחדים. מאחי לא שמעתי שום דבר יותר. אני בטוח בכל 100% שמה שהוא עשה זה לפנות לאסרי, שזה לא היה מרחק מי יודע מה, למחנה הקודם כדי להוציא את האקדח, ובזה נגמר. 2 שמועות שמעתי עליו. אחד סיפר לי, בחור שלא הייתי מגדיר אותו כמהימן ביותר, שראה אותו במדי הצבא האדום בברלין, בשחרור ברלין, ובחור צעיר נאצי, שקראנו לו ג'ירפה, והוא היה די ידידותי. פגשתי אותו פעם אחרי שנה או יותר בדאוטמרגן בגרמניה. הוא הכיר אותי, אני הכרתי אותו. הוא העלים עין כשיצאתי קצת לארגן לי אוכל, לזכר הימים הטובים שהיה מתחרה איתנו בהורדת ידיים או דברים כאלה. ושאלתי אותו, אולי אתה יודע משהו על אחי? אז הוא אמר לי, הר קיוויולי עליו. באסטוניה היה מחנה, אנחנו היינו בהר קיוויולי, ששם היה ניצול הפצלת שדה הזה ואת האפר. הם היו עם קרוניות שופכים וממש נוצר הר גדול. אז הוא אמר, אם מישהו היה מת, היו שמים אותו שם, אז היה מכסה אותו לאט לאט האפר. הוא אמר לי, גם זה לא מהימן עליי. ואז, אחרי זמן קצר, יצא, תכף כשזה קרה, יצא פאנקר, המפקד המחנה, ונאם נאום נרגש מאוד, שהוא דואג לנו. והוא עושה בשבילנו את הכל, וכך אנחנו מאכזבים אותו. החוצפה שלהם הייתה לא נורמלית. הם חשבו שאנחנו מטומטמים. אבל זהו, משם לקחו אותנו במסע רגלי, אני חושב שזה היה 100 קילומטר, לטאלין, ומשם, החזית אז התקרבה לריגה, הרוסים התקרבו לריגה, ולכן הם לקחו אותנו עם אונייה לגרמניה. אני זוכר שהגעתי, המסע הזה היה קשה ביותר. אני לא יודע, אין לי מושג, לא ידעתי אם זה יום, אם זה לילה. אני יודע רק שישנתי חלק מהדרך ישנתי. כלומר, ישנתי והלכתי. נגעתי במישהו והלכתי. כשהגענו לטאלין, לא רחוק, טאלין זה עיר הבירה של אסטוניה, ואמרו לנו לשבת, אז איפה שאני עמדתי הייתה שלולית מים גדולה. מטר ממני היה יבש, התיישבתי בתוך המים. לא היה לי כוח עוד מטר. הגענו עם האונייה לשטוטוף, לדנציק, בגרמניה. לא. לא. בשנת 44? לא, ב-44. כן, זה היה ב-44. ודאי, ודאי. זה היה חורף, קיץ. זה היה חורף, אבל לא חורף קשה. כך שאני לא יודע אם זה היה סתיו או מה, לא יודע. משם, מדנציק, לקחו אותנו בספינות כאלה, בסירות, למחנה שטוטוף, שהיה מחנה ריכוז. השיבו אותנו בתוך החול מול המחנה, וכל פעם לקחו קבוצה להיכנס בפנים לתוך המחנה. כשהכניסו אותנו לתוך המחנה, ציוו עלינו להתפשט, לזרוק את כל הבגדים, כל הנעליים והכל לתוך הרימה, ועמדנו ערומים בסך מסודרים.
אני באותו רגע הרגשתי שהגרמנים מנסים לקחת ממני כל צלם אנוש. לתת לנו הרגשה שאנחנו לא בני אדם, ושאנחנו לא נתייחס לכם. כלומר, שאם אנחנו לא בני אדם, אז יתנהגו אלינו לא כמו בני אדם, וגם בינינו נתנהג אולי ככה. אני הייתי באותו רגע מעדיף בכל כוחי למות, ולא לעמוד בצורה כזו. אני חושב שההשפלה הזו הייתה גרועה יותר ממוות. אני ראיתי כמה וכמה הוצאות הורג לידי. ראיתי אנשים מתים. לא הזדעזעתי כמו שהזדעזעתי מזה. לקחת את האדם ולהעמיד אותו ערום בסך, זה היה בשבילי שיא ההשפלה. הייתי בן 15. ואז הכניסו אותנו לתוך המרחצאות, ושם אנשים גילחו אותנו במקומות אינטימיים. לא הייתם מופרדים נשים וגברים? כן, כן, כן. ואת הנשים גילחו גברים. זה מה שהם עשו. כדי שנרגיש שאנחנו לא בני אדם. זה היה מקוון. מההתחלה הייתה מלחמה פסיכולוגית נגדנו. הייתי המום. התרחצנו, ואז זרקו לכל אחד, היינו צריכים לעבור, וזרקו לכל אחד בגדים. אני קיבלתי מעיל מבד אנגלי, ז'קט, מבד אנגלי משובר ביותר, עם צלב גדול אדום על הגב, כדי שלא יהיה אזרחי. זה היה גדול עליי אולי ב10 מספרים. קיבלתי זוג נעליים שיכולתי להכניס שם עוד רגל אחת, כן? זוג מכנסיים, אני כבר לא זוכר. והעמיסו אותנו, היינו שם בתוך המחנה איזה חודשיים או 6 שבועות, אני לא יודע. רוב היום היינו יושבים על הארץ, כן? היו נותנים איזה 2-3 ביום, אבל כל היום החזיקו אותנו, לא עשינו שום דבר, פשוט לשבת כמו מטומטמים, זה מה שהם רצו. משם הם העבירו אותנו למחנה דאוטמרגן. דאוטמרגן נמצאת בדרום גרמניה. זה היה המחנה הזוועתי ביותר שעברתי. בעצם, זה היה מחנה עבודה, כביכול. באסטוניה, אולי הודות לאחי וכולי, לא אהבתי, לא הייתי רעב. עכשיו, לפני שאנחנו התחילו לרשום אותנו, אני רשמתי את עצמי כביאלסקי. המספר שלי היה 73. ביאלסקי זה לא היה אחד? ביאלסקי היה החבר הזה, החבר מהקולקטיב, והוא היחידי שנשאר איתי. הוא היה בחור בריא, הוא היה עגלון לפני המלחמה, היה מוביל סחורות או משהו כזה. המספר שלו היה 73-72, המספר שלי היה 73-73. וכך הלכתי בדאוטמרגן. הביאו אותנו לתחנת רכבת, ומשם הלכנו ברגל לתוך המחנה. משני צידי הכביש היו עצי פרי, תפוחי עץ. נפלו הרבה על הארץ, אנחנו היינו רעבים. האוכל בשטוטהוף היה 0. והיו כמה אנשים שקפצו לקחת תפוח, הרגו אותם במקום. נכנסנו לתוך המחנה, היה בוץ נוראי, ממש בוססנו בבוץ. המחנה היה מלא עם צוענים, עם הונגרים, עם כל מיני עמים. אותנו הכניסו עם השבויים הרוסים שנחשבו הכי נחותים פרט ליהודים. בלוק 3, היה בלוק אחרון, צפיפות איומה, מיטות 3 קומות, וזהו. בערב חילקו מרק. המרק שם היה, למען האמת, מרק סמיך, מה שקוראים, כן? היו שם חתיכות בשר, היו שם תפוחי אדמה, לפעמים זה היה לא רע. ואיך שאני עומד ואוכל את הצלחת מרק, מישהו מכניס לי כף מאחורנית, מוציא תפוח אדמה שהיה בפנים. רוסי, מה אני אעשה איתו? כפול בגובה ממני. שמתי את הצלחת על הארץ, אני מעליו גהרתי, כמו כלב, וכך אכלתי. וכך המשכתי כל פעם שהיה לי סכנה, שמישהו יגנוב לי מתוך הצלחת שלי. במחנה הזה, האוכל שאנחנו קיבלנו היה אוכל בשביל למות. אי אפשר היה לחיות מזה, בשום פנים ואופן. בבוקר חילקו משקה
זה היה צריך להיות תה, זה היה פשוט עלים שבישלו אותם וזהו. אנשים נדחקו לקבל את זה, וגם היו הרבה שנדחקו לקבל את העלים האלה שנשארו. אחרי שניסיתי פעם אחת אמרתי, לא כדאי למות בגלל זה, וויתרתי על זה. היינו יוצאים לכן, יצאנו לעבודה בלי אוכל. כשחזרנו, היו נותנים לנו בסדר זה קובייה מרגרינה, פרוסת לחם, זה היה לחם מרובע כזה, כיכרות מרובעות, איזה פרוסה, אני מעריך 200 גרם, וצלחת מרק. מהאוכל הזה אי אפשר היה להתקיים יותר מחודש, 6 שבועות. ועבודה קשה, וקור, שזה דורש אנרגיה. הם אז גם עשו גשרים מעץ בתוך המחנה כדי לא ללכת בתוך הבוץ. וכל אלה שנחלשו קיבלו מחלות קיבה ולא יכלו יותר לאכול את האוכל. הכניסו אותם לצריף, קראו לזה שונונגסבלוק. שם הפשיטו אותם, ועם עיפרון כימי היו כותבים על החזה את המספר שלו, כשימות שיהיה קל לרשום. והם היו מתהלכים שם ערומים לגמרי, היו מחזיקים עד שהיו מתים, או שהיו אוספים אותם ושולחים אותם, לגמור אותם בדחו או באיזשהו מקום. ראיתי ששם זה לא הולך. ניסיתי כמה דברים. אני פיתחתי קודם כל שיטה שעבדה יפה מאוד. כל פעם הם דרשו במפקד בוקר נגרים, חשמלאים, אינסטלטורים, כל מיני בעלי מקצוע. היו אומרים 5 בעלי מקצוע מזה או זה, צעד אחד קדימה. תמיד הייתי מתנדב, והיו לוקחים אותי. הייתי מגיע לשם, גרמנית שלי לא רעה, מלובש יפה, באופן יחסי, נקי. הייתי מוריד את הכובע, ניגש לאחראי ואומר לה, אדוני, אני מצטער להודיע לך ששלחו אותי להנה בטעות, אני לא בעל מקצוע, אבל עד סוף היום אני בינתיים אעשה לך פה סדר אם אתה רוצה, אני יכול לעזור לך קצת לתרגם, אם אתה רוצה. ואני לא אשם, אתה לא יכול להחזיר אותי למחנה, אבל אם אתה יכול, בבקשה, מצטער מאוד. בסוף היום אני עבדתי כמו שד ובשכל, ולא קרה מקרה אחד שבסוף היום שאלתי לבוא מחר או לא, כל אחד אמר לי תבוא מחר. אני התחלתי להיות מעין עוזר שלו, קודם כל מבחינת השפה, להסביר. הוא אמר לאנשים ליישר, הם לא הבינו מה זה, הראיתי להם איך. או שהייתי עובד לבד, הייתי אומר אני אעשה את זה, כן? והייתי עובד יום אחד קשה ביותר, וככה היה לי יותר טוב. כי א', הם העריכו אדם שהיה קצת לרוחם. הם עזרו לי באוכל, בדרך כלל. נתנו לי למשל לבשל בשביל אנשים מים, אנשים לא היה להם מה לאכול. אז הם העדיפו אפילו שיבשלו מים, ובתוך המים היה שם מלח אדום, זאת אומרת תעשייתי, כדי שלא ישתמשו איתו לאוכל, אז הוא היה אדום. אז האנשים היו מבקשים לבשל להם מים עם קצת מלח, או לפעמים היה להם איזה פירורים או קליפה של תפוח אדמה או מה שאני הייתי עושה את זה. וזה היה משהו. אחרי איזה זמן, ביילסקי, שהיה בחור בריא מאוד, ממש בריא, הצטרף, חיפשו שם את החזקים האלה, והרכיבו קבוצה שתפקידה היה לפרק את הציוד הכבד, מכונות עבור המפעל שרובנו עבדנו. הוא צירף אותי לקבוצה הזו. בתור ילד, צריך מישהו שיביא מים שצריכים להרים עם מנופים, להביא קרש או משהו כזה, את הדברים האלה עשיתי. ובעצם היינו 22 איש עם סבל מומחה גרמני מנמל ברמן וקאפו יהודי, כלב. ושם עבדתי ושם פיתחתי שיטה איך לעשות את זה. הרכבת הייתה מגיעה מחוץ למחנה, הייתה נוסעת לאט, א' הייתה עמוסה והרבה פעמים היו מכונות שהיו על 2 קרונות, מכונה אחת או 2 קרונות. ברגע שהיו גומרים לפרק, אני הייתי קופץ מתחת לרכבת, נתפס בין הברזלים, והרכבת נסעה לאט, אחרי איזה קילומטר או כמה היה כפר קטן, הייתי מפיל את עצמי, בודק קודם שאני אפיל את עצמי ולא יקרה לי כלום,
ושם הייתי נכנס לעיקר. אז היה לי מעיל רוסי, מעיל צבאי ארוך רוסי. הייתי דופק על דלת ואומר, אני רוסקי, עובד פה בכביש, אני רעב, יש לך משהו לאכול? העיקרים תמיד נתנו משהו. במקרה הגרוע אמרו, אין לנו, אז הייתי אומר, אז תן לי קצת תפוחי אדמה של החזרים. חזירים היו מקבלים את התפוחי אדמה הקטנטנים, או שהייתי מבקש מהם תפוחים. כי תפוחים ובצל היה שם בזיל הזול. תפוחים בכלל היה בלי כסף, כי בצד כל הכבישים היו עצי פרי. עם התפוחים האלה הייתי מוכר או מוסר לאלה שלא יכלו כבר להקל לחם. תפוח, עץ ובצל זה היה סחורה, ואז הייתי מקבל לחם. עכשיו, כשאני הייתי חוזר עם קצת שלל, קצת אוכל, קצת לחם, תפוחי אדמה, הייתי חצי מסתיר קרוב מאוד איפה שעבדנו. כי ידעתי שכל פעם שאני הייתי בורח, הקאפו ראה מה שאני עושה. היה לוקח ממני חצי. אז הוא לקח ממני חצי, אבל עוד חצי היה לי מוסתר, כן? זה עבד, עד שיום אחד היו צריכים להרים איזה דבר, מין מסעף כזה. כלומר, מסילה שמתחלקת לשניים. החבר'ה הרימו ולא הצליחו. כל פעם צד אחד הרימו, צד שני לא הצליחו. אז הגרמני אמר, אתם 22, בואו נחלק אתכם לשניים, 11 פה, 11 פה, ואז הוא ראה שיש 11 ויש 10, אני לא הייתי. נתנו אזעקה, ואני הייתי בכפר, הכפר לא היה רחוק. שמעתי את האזעקה, אז ידעתי שזה הסוף. הייתה שם פקודה קבועה, אם תופסים מישהו מחוץ למחנה או מחוץ לעבודה, יורים בו במקום. לא היה לי אכפת כל כך. ושני חיילים באו, אני ניסיתי לדפוק בדלת של גרמני, הוא שמע את האזעקה, הוא אמר, לא יכול להכניס אותך, הם תפסו אותי. והיה ביניהם ויכוח, אחד אמר, שמע, זה כפר ערבי, אנחנו לא יכולים להרוג אותו פה, נוציא אותו מחוץ לכפר. כפר ערבי? לא, כפר גרמני. הם היו שניים. עכשיו, אני הלכתי אז עם מגפיים, עם סוליות עץ, ועל סוליות עץ מצטבר השלג והופך, מפריע ללכת, זה מתחיל להיות חצי עגול. אז כל פעם עצרתי ודפקתי עם הנעל כדי להוריד את זה. הם זרזו אותי, אני צחקתי מהם, אמרתי, ואם אני לא אעשה, מה תעשה לי? תהרוג אותי, בינקו תהרוג אותי. ואמרתי להם, איך ההרגשה? התגריתי בהם. אמרתי להם, תגידו, איך אתה תרגיש בבית עם הילדים שלך, שתראה שאתה הרגת נער כמוך. תשתוק ותלך, אמרתי, ואם לא אשתוק, מה תעשה לי? אתה יכול יותר לעשות מה שלהרוג אותי? לא. ואז, איך שאנחנו הולכים, אחד אומר, הנה פה יש שם קצת אבנים היה בצד, אומר, בוא נעשה את זה פה. בסדר. פתאום הגיע פולקסווגן, שמעתי שהוא נוסע מהר מאוד, היה שם אוטה, זה כמו מעץ צבאי. זאת אומרת, אולי הנדסה אפשר לקרוא לזה. הם היו הולכים בבגדים ירוקים עם סרט אדום עם צלב. ויצא מהמכונית הזו קצין בשם שניידר שהכרתי אותו טוב, כי גם באסטוניה הוא היה אחראי עלינו. והוא יצא מזה, אני חושב שהוא רץ מהר כדי להציל אותי. הוא היה בן אדם שלדעתי רצה להציל אותי, או כל יהודי אחר, ולכן הוא הגיע מהר. מה קורה פה? אז הם אומרים לו, הוא ברח. אז אמרתי לו, אדון שניידר, אתה זוכר שעבדתי אצלך בנרווה, עבדתי אצלך בגולדפילדס, עבדתי אצלך בנרווה, אף פעם לא ברחתי. כי מהאוכל ההוא יכלו להתקיים, פה אי אפשר לחיות מזה. אמרתי לו, לסוסים אתם נותנים אוכל שיחיו, לנו לא. אתה תשתוק, הוא הוציא את האקדח, נתן לי מכה עם האקדח, וידעתי שיצאתי טוב. הוא הביא אותי לקאפו של עבודה. כלומר, אנחנו היינו שייכים לקבוצת עבודה, לפלוגת עבודה. בראש הפלוגה הזו עמד גרמני, אסיר, שהוא היה קומוניסט. וזה היה כבר היה קרוב לסוף המלחמה. אז הוא אומר, חכה בחוץ. אחר כך הוא יוצא אליי, הוא אומר, ילד יפה. הוא אומר, המלחמה, הוא אומר, עבודה. חבל, הוא אומר, למסור אותך למחנה, תן לי לחשוב על משהו. הוא בא אליי, הוא אומר, תשמע, לך תשים לך איזה שמיכה על הגב ועל הישבן,
אני אתן לך כמה מכות, ואני אוכל לדווח שקיבלת את העונש שלך. עשה את זה. הוא בא למחנה והודיע שניסיתי לברוח לקבץ אוכל, והוא העניש אותי. ואמרו לי, אתה יותר לא רשאי לצאת מהמחנה. אם תצא מהמחנה, אוי ואבוי לך. היה דבר כזה, מה שקראו במחנה רוטפונקט. אנשים ששמו להם טלאי אדום, ואלה היו אלה שאסור היה לצאת מהמחנה. משום מה, לא יודע למה, אולי הוא אמר איזה מילה, לא שמו לי את הטלאי האדום הזה, אבל לא יכולתי יותר לצאת מהמחנה. ואז ידעתי שזה הסוף. והחלטתי שאני לא רוצה למות. מרעב לא, מכדור לא אכפת לי. גם קודם היה מקרה שעבדנו בתוך המחנה הגדול שהיה מוקף קרוב מאוד, כלומר עמדו שם שומרים כל 50 מטר או משהו כזה. וכמו שאני הולך, אני רואה ששם נמצא אחד מהם, הוא אותו בן הכפר שאצלו היינו כל שנה שוכרים דאצ'ה. כלומר הוא הכיר אותי, שיחקנו, היה בשנה יותר גדול ממני. אז אני אומר לו, היי, מה נשמע? אז הוא אומר, כן, בסדר. אמרתי לו, שמע, יש לי בקשה אליך. מה? אמרתי, אני אתחיל לרוץ, תרביץ לי כדור בראש. הוא אומר, כדור בראש בשבילך? לא. אתה רוצה למות? הוא אומר, עם מקל, אני מוכן להרוג אותך. אני עמדתי שם, אני חושב, חצי שעה, וקיללתי אותו, והגיע לי פרס על הקללות שאני נמצאתי באותו רגע. קיללתי אותו עד איזה 15 או 20 דורות אחורה. והוא החליף צבעים ושתק כמו כלב. הייתי במחנה, בתור אחד שאסור לו לצאת. הסגל של המחנה ידע אסור לי לצאת. אז למשל בשבת שלא עבדו, אמרו לי, בוא, יש פה ערימה מתים, תעביר אותם להנה, כן? באה מכונית לאסוף את החולים מהבית חולים שלא יכלו כבר לעמוד, אז היו לוקחים את הארגז של הלחם, משיבים אותם בפנים ומביאים אותם למעלית. לארגז הזה היו 4 ידיות. כשאני הלכתי עם הידית, אז אני יכולתי להחזיק את זה רק ככה, כי הייתי נמוך. אז אמרו לי, אתה תעלה על המכונית ואתה תסדר אותם. אז סידרתי אותם אחד בתוך השני, כן? וכשזה היה מלא, הורדתי את הכובע ואמרתי לגרמני, זה מלא. אז הוא נתן לי מכה, הוא אומר, מה יש? שכבה אחת, ומה יהיה אם תשים עוד? זה העבודות שעשיתי שם. בינתיים למדתי מרוסים שבויים, הם היו איתנו והיינו ביחסים טובים בדרך כלל איתם. הם לימדו אותי איזה עשבים אפשר לאכול, והייתי מחפש מתחת לשלג, מזיז את השלג ומוצא את העשבים האלה, וזה היה אפשר היה לאכול, אבל פתרון זה בטח לא היה. חשבתי מה עושים. ויום אחד עשיתי עוד איזה מעשה טיפשי, לא טיפשי, אני לא יודע. היה קר בחוץ, ואני הכנתי לי איזה מקל במחנה, הייתי הרי כל היום לא יצאתי, מצאתי איזה מקל ושמתי עליו מסמר למעלה. נשארתי כל הלילה בחוץ, כי השומרים, היה מורר המחנה והם שמרו עלינו, לא יכולתי לצאת מהמחנה בלילה ולהיכנס, אז נשארתי בחוץ, ומחלון גנבתי חולצה עם המקל הזה, ואחר כך מכרתי את זה לאחד שעובד במטבח. קיבלתי מנת לחם. אחר כך תכננתי מבצע מאוד מסובך של גניבת מרק. את המרק היו מביאים אלינו אנחנו היינו הבלוק השלישי, כלומר הראשון היה המטבח, אחר כך היו עוד, אנחנו היינו האחרון. את האוכל היו מביאים בתרמוסים צבאיים גרמניים טובים מאוד, מ-50 ליטר כל אחד. אז סידרתי עם 2 חברים שלי, שהם התנדבו ויקחו סיר אחד, כלומר תרמוס אחד, ובדיוק בפינה, כשהם יעברו את הפינה של בניין אחד, הם יזוזו טיפ-טיפה ויפתחו את המכסה. אני חיכיתי שם עם הכובע, ומילאתי עם הכובע מרק. המרק היה סמיך, ואכלנו שלושתנו. לכל אחד היה קערה על החגורה, שבו היה אוכל. אבל מי שהסתובב בזמן שחילקו אוכל עם קערה כזו בחוץ, יכול היה לקבל מכות רצח. לכן, הכובע שימש לי. אכלנו, האמת זה היה מסוכן כל כך שעוד פעם לא חזרנו על התרגיל הזה. וחיפשתי עוד מה עושים.
חבר שלי, אברהם ויילר, הוא גר היום במנצ'סטר, ביקרתי אותו הרבה פעמים, הוא ביקר אצלי. הוא עבד באותו צריף איפה שהחזיקו את המוסלמנים. ואני חשבתי שהוא יכול לעזור לי, מכיוון שהם לא יכלו להקיא לחם, הם לא יכלו לאכול, והם פשוט גבו, נמצאו שם וגבו. אבל הבלוק שלהם קיבל גם אוכל. ואז פניתי אליו פעמיים או שלוש. באתי אליו ואמרתי, אברהם, אני מת לאכול. והוא עזר לי. ראיון עם הניצול אברהם חנין, 18 באוקטובר 1995, קסטה רביעית. סיפרת איך אברהם ויילר הציל אותך ונתן לך אוכל? בעצם הייתה באפשרותו לתת לי כל יום אוכל, מכיוון שהיו שם הרבה מאוד אנשים והם לא היו מסוגלים לאכול. אבל באווירה שהייתה שם, לא העזתי לבוא אליו לעתים קרובות. מכיוון שעצם התקווה, עצם האפשרות, שיש לי עוד תמיד אפשרות אחת, הייתה לי יותר חשוב מהאוכל עצמו. לכן הייתי אצלו רק פעמיים שלוש אולי, אבל ידעתי שמתי שאני אבוא אני אקבל עוד פעם. כלומר, לא הייתי על סף הייאוש. היה לי עוד משהו לפני זה. וזו נקודה מאוד מאוד חשובה הייתה. היה מקרה במחנה, היה שם איזה רב סמל אס-אס, אדם נפלא, שהוא אסף 7 נערים כמוני. אנחנו היינו כולנו פחות או יותר באותו גיל. אולי אתה זוכר את שמו? שכחתי. ידעתי את שמו, הכרתי את אשתו, הכרתי את הבן שלו. והוא אסף 7 נערים כמוני, ופשוט עשה את הכל כדי לעזור לנו. הוא לקח אותנו כל בוקר מהלך די רציני כדי להגיע עד לעיירה, למכונית של המפקד ולדחוף אותה כדי שתדלק. ואז הוא היה ככה מעלים קצת עין עד שהוא נתן לנו אפשרות גם להיכנס לאיזה בית ולבקש משהו לאכול. אחר כך הוא סידר לנו לעבוד בהסוואה, כלומר היו לנו דליים עם סיד, עם מטאטא עלים, והיינו בתחנת הרכבת, וכל רכבת שעברה היינו משפריצים עליה שזה ייראה כאילו שלג. אחר כך הוא מצא איזה סככה, זה היה הכל יוזמה שלו, זה לא היה מתוכנן. הוא מצא איזה רשתות והביא איזה חתיכות בד והיינו קושרים אותם ועושים כאילו הסוואה כדי להסוות טנקים או מכוניות וכו'. והקבוצה הזו של 7 איש היינו מלוכדים. היה יום אחד של מזג אוויר גרוע מאוד, היה גשם בלי סוף, ובבוקר הוציאו אותנו מוקדם, העמידו אותנו בחוץ, והתחילו עם ההתעמלות בוקר, עם כפיפות ברך, ועם להוריד את הכובע, לשים את הכובע, שעות, והשמיים היו קודרים, היינו רטובים עד העצם. וכמו לפי פקודה, ברגע מסוים הפסיקו אנשים לציית. נתנו פקודה להוריד כובע, או לרדת ישיבת צפרדע, לא עשו את זה. בלי פקודה. זה ממש מדהים. דבר כזה לא קרה. ואז יצא המפקד והתחיל עוד פעם להטיף לנו מוסר, מה אתם עושים? אנחנו נותנים לכם עבודה ואנחנו נותנים לכם ביגוד ואוכל, ואתם כך מתנהגים. ואחר כך הוא אמר, בטח קר לכם. אז תראו, מי שקר לו מאוד, אנחנו מארגנים תוך כמה ימים יהיה משלוח לדחאו, ושם יש תנורים גדולים מאוד, אפשר שם להתחמם. מי שרוצה יכול להצטרף. ידעתם מה משמעות ההזמנה הזאת? אני הייתי משוכנע שזה סוף, שזה מוות.
6 החברים שלי יצאו. אני היחידי שנשארתי. אני אמרתי, מוכן למכור את נשמתי לשטן. ובעצם עשיתי מין הסכם כזה בליבי עם השטן. תן לי לראות את הסוף של היטלר, למחרת תעשה ממני מה שאתה רוצה. תהרוג אותי, תעשה קציצות ממני, תחזיק אותי בכלוף כל החיים, לא אכפת לי. אני מוכרח לראות את הסוף של היטלר ושל המשטר שלו. היה עוד מקרה שאני ישנתי עם חבר שלי, מנדל זק, קראו לו. ישנו יחד כדי להתחסות עם שתי השמיכות יחד, שיהיה לנו יותר חם. לילה אחד היה לי קר פתאום. אני מסתובב ומנדל מת, קר. לקחתי את החגורה שלו, לא הייתה חגורה על המכנסיים. הסתובבתי מראש לכיוון הרגליים שלו, ובבוקר הוצאנו אותו למפקד, כמו שהיינו מוצאים את כל אלה שמתו במשך הלילה. זה היה בין הבריאים, לא בין החולים. בדרך כלל היו בין 2 ל-6 כל בוקר, והגרמנים דרשו שאנחנו נוציא אותם על המפקד כדי שאפשר יהיה לספור אותם יחד. כשהיה ראש השנה הלועזי של 1945, החליט שם גרמני נאור שצריך לנקות אותנו, שצריך להעביר אותנו חיטוי ומרחצאות, ואכן לקחו אותנו למקום מתאים, הפשיטו אותנו ערומים, נכנסנו, התרחצנו, ואז נתנו לכל אחד שמיכה אחת לחכות עד שיצאו הבגדים מהחיטוי. הקור היה בחוץ, לפי דעתי, לפחות מינוס 15. ואני חושב שלפחות חצי מהאנשים לא עברו את זה, מתו מזה. אני לא יודע איך, נשארתי בחיים. הייתי חזק, היה לי כוח רצון אדיר, ונשארתי. הזמן עבר, וראיתי שצריך פרנסה. מהמנות פשוט אי אפשר היה לחיות, זה היה דבר בלתי אפשרי. ואז עשיתי תוכנית. והתוכנית שלי למזלי הצליחה. כפי שאמרתי, הייתי תמיד מאוד מסודר, מאוד נקי, מאוד יפה. התיישבתי על הארץ במקום, בשביל, קרוב לשביל, איפה שהטבחים היו יוצאים בגמר עבודה מהמטבח לצריף שלהם. ישבתי. מה אתה עושה פה? שום דבר, אני יושב. ולאט לאט רציתי להרגיל אותם לנוחותי. יום אחד, בא אחד, ראיתי נעליים שלו מלוכלכות, אמרתי לו, תן לי, אני צריך לך נעליים, למה לך ללכת ככה? הוא שואל אותי, מה פתאום? מה אתה רוצה שאני אשלם לך? בזה אמרתי, לא רוצה כלום. אני יושב כמו גולם, אין לי מה לעשות. אני אעשה לך את זה. טוב, צחצחתי לו את הנעליים. אני הייתי בטוח שהוא מחכה שאני אבקש ממנו משהו. לא ביקשתי כלום. המשכתי לשבת שם, הייתי אומר להם, שלום כבר. לאט לאט התרגלו אליי. עד שיום אחד קרה מה שרציתי. הוא הפליט, אחד מהם, הטבח, הפליט, אוי לעזאזל, אין לי מה להשאיר. לזה חיכיתי. אמרתי לו, תן לי מנה לחם, אני אלך להביא לך לחם. סליחה, יש לי סיפור קודם, אני אחזור לסיפור הזה. חבל להשמיט את הסיפור הזה. עובדים מצטיינים היו מקבלים תלושים לקנטינה. ותמורת תלוש בקנטינה היו מקבלים כמה סיגריות או קצת טבק. אני הייתי מדבר גרמנית וכולי וכולי, קיבלתי כמה פעמים, היו לי כמה סיגריות, ואני הייתי סוחר. הייתי קונה מנת מרק בסיגריה, מוכר אותה בסיגריה, אבל מוציא קודם תפוח אדמה. אז היה לי כבר משהו. או קונה מנת לחם, מוריד 2 מילימטר מזה ומוכר את זה הלאה. והנה יום אחד קרה לי אסון שגנבו לי את זה. קמתי בבוקר ולא היה טבק, לא היה סיגריות. ואז התחלתי עם הסיפור הזה עם המטבח. כשהוא אמר לי כשהוא הפליט שאין לו מה לעשן, ואני הצעתי לו שייתן לי מנת לחם ואני אלך להביא לו, עשיתי את זה, והפכתי לאט לאט השליח שלו, להחליף את הדברים, את המצרכים שהוא גונב מהמטבח, למה שאפשר היה להשיג. חולצה טובה, לפעמים למישהו היה איזה תכשיט זהב או משהו, טבעת זהב או דברים כאלה, וכך הגעתי לשחרור של המחנה, שברשותי לפחות 2 לחמים שלמים, שהיו חתוכים לאורך, קשורים לרגליים,
ושתי צנצנות קטנות של שומן צמחים. לקראת סוף המלחמה, כשהחזית התקרבה ובעורפינו היו הצרפתים, התחילו להוביל אותנו במסע רגלי לכיוון רחוק מהכביש, מהחזית. הלכנו כמה לילות, נשארנו בכל מיני מקומות. במקום אחד שמענו גם ויכוח בין הנאצים, כן לשרוף אותנו או לא לשרוף אותנו, והיו כאלה שאמרו, חבל לעשות את זה, עוד מעט אנחנו נהיה שבויים וישלמו לנו עבור זה. ובאמת הגענו יום אחד, הלכנו בכביש. אני תמיד השתדלתי להיות בשורה הראשונה השנייה. מצאתי שזה המקום הכי טוב, הכי בטוח. מכיוון שמי שהולך מאחורנית, יש כל מיני מכשולים שאנשים נעצרים, אחר כך צריך לרוץ. אבל אם אתה הולך בשורה הראשונה השנייה, אתה הולך כל הזמן בקצב אחד וזה בסדר. שמעתי גם הייתי מעוניין לשמוע מה הגרמנים מדברים ביניהם, המפקד הלך בדרך כלל בראש. ושמעתי שעבר אחד גרמני על אופניים, והמפקד שאל אותו, איפה החזית? אז הוא אמר, מאחוריך 10 קילומטר, הצרפתים כבר שם. ואז הוא נתן פקודה לכל החיילים, נא להסתדר בטור בצד ימין, נתן להם פקודה ימין הפנה, והשאירו אותנו על הכביש לעמוד. הייתם מודעים לזה שזה רגע כה דרמטי? כן, ברור. הרגע לא היה דרמטי, אבל זה היה צפוי. ידענו שסוף המלחמה, קראנו, ידענו מה קורה. מצאנו חתיכות עיתונים פה ושם, וידענו מה קורה, וגם הרוסים שמעו, ידענו מה קורה. לא היינו לגמרי בחושך מבחינה זו. ואז אני התחלתי לרוץ לצד שמאל, כי ראיתי שם חווה מרחוק. צירפתי אליי 2 נערים שהיו קצת צעירים ממני. הגענו לחווה שמה, הסתתרנו בתוך המטבן, פחדנו לצאת, סיפורים קטנים שלא כל כך חשובים, אבל בעצם זה היה נקודת השחרור. הגענו כעבור יומיים, היו שם 3 אנשי הגנה אווירית גרמנים שפנו אליי. אנחנו נכנסנו לאכול אצל העיקר, הוא הזמין אותנו לחדר אוכל שלו ואכלנו, והם שמעו אותי לדבר גרמנית, פנו אליי שאנחנו ניקח אותם בשבי. אני אקח אותם בשבי. אמרתי להם, אין לי כוח לסחוב את הרובה שלכם. תנו לי את הבריחים של הרובה, ואז אנחנו נוכל ללכת איתכם. אז הם מאוד שמחו, לקחנו את הבריחים של הרובים, והלכנו יחד איתם לעיירה קטנה, ושם כמובן בכניסה לעיירה היו כבר צרפתים, אסרו אותם והתפטרנו מהם. זבל. בעיירה זו, אני לא זוכר בדיוק את שמה. לאן המשכת משם? משם פשוט לא רציתי להיות בגרמניה ארורה. התעניינתי ואמרו לי שהגבול שוויץ נמצא 80-100 קילומטר משם. לקחתי את 2 החבר'ה האלה, הצעירים, והתחלנו לצעוד. אחרי כמה ימים הגענו לשם, לקונסטנץ, שהיא עיר גבול עם שוויץ. קיווינו לעבור את הגבול, אך התברר לנו שהשוויצרים בשום פנים ואופן לא ייתנו לנו לעבור. ושם נשארתי איזה חודשיים, עד אשר פגשתי חייל ישראלי מהבריגדה. איך ידעת שהוא ישראלי? נסעתי ברחוב באופניים וראיתי חייל אנגלי עם מגן דוד על השרוול. היה לי משונה. עשיתי סיבוב על ידו עוד פעם לראות יותר טוב את המגן דוד. בפעם השלישית שעשיתי את זה, הוא שם לב שאני מסתכל עליו. ואז אמרתי לו, עמך? הוא אמר לי, עמך. ואז פניתי אליו, מי אתה? אז הוא אמר לי, אני חייל מארץ ישראל. אז אמרתי לו, אז בוא נדבר עברית. באיזה שפה דיברת? בעברית. יידיש, המילים הראשונות ביידיש ואחר כך בעברית. מאין ידעת עברית? עברית ידעתי מהבית ספר. ואחרי כמה ימים, על ידי תרגילים יפים מאוד, הצלחתי לעבור איתו את הגבול בין
האזור הצרפתי לאזור האמריקאי. שם פגשנו שוב 3 חיילים, 3 סמלים שחזרו מהבריגדה, שתפקידם היה מטעם ההגנה כנראה לחסל נאצים באזור ברלין. ועם כמה הרפתקאות הגענו לאיטליה, וזה היה כך שבגרמניה הייתי לא יותר מחודשיים אחרי מלחמה. באיטליה היינו במחנה וחיכינו עד שעלינו ארצה כמעפילים. אנחנו יצאנו מאיטליה ב-23 לדצמבר 45, והגענו לארץ ב-3 לינואר 46. לפני שאתה מספר לי על הארץ ועל בניית משפחה ועל התחלת עבודה ושיקום, הכרת את אשתך, שרה? בקיבוץ. בקיבוץ, בארץ. וכמה היית כשהגעת לארץ? בארץ חסרו לי 3 חודשים ל-17. איך הגעת? באיזו דרך? הגעתי באוניית אנצי סרני. זה היה גם סיפור. אנחנו היינו בנוננטולה, מחנה עקורים. היו שם, כדי שלא יתקרבו אלינו, שמו שומרים משלנו ולימדו אותנו את המילה מולטו, חולים. וככה האיטלקים לא העזו להתקרב אלינו. יום אחד באו משאיות של הצבא, של הבריגדה. לקחו אותנו לנמל לספציה, ושם ראינו ספינה קטנה עומדת. שאלנו מה זה, אז אמרו לנו, עם הספינה הזו מגיעים לאונייה. לא ידענו שזאת הספינה שאנחנו צריכים להגיע את הארץ. עלו על הספינה הזו, היינו 915 איש. היו 10 קומות של ארסלים. אני קיבלתי... אונייה שבדרך כלל, מה הייתה התפוסה שלה? אין לי מושג. אנצי סרני. אני בכל אופן, אני הייתי בקומה השנייה, בארסל השני, והמידה שלי הייתה שעם האף יכולתי לנגוע בארסל שמעליי. כמובן שכעבור יום הבנו שזאת הספינה, שאנחנו לא נוסעים לאונייה, אלא זאת הספינה שאנחנו צריכים להגיע את הארצה. ואנשים התחילו להקיא, והריחות שם היו נוראים. החלטתי שאני לא שם. עליתי על הסיפון והתנדבתי לעבודה, חלוקת אוכל, חלוקת מים, ועד אשר הגענו לקרבת הארץ. כמה זמן ארך המסע? 11 יום. אנשים בשכל רב לא חילקו לנו אוכל, אלא היו נותנים 2-3 ביום חתיכת שוקולד, אחרת אנשים היו מקיאים בצורה עוד יותר גרועה. וכך, כשהיינו קרובים לארץ, מטוס אנגלי גילה אותנו, מלאכים בריטים עלו אל הספינה, ואני חייב לציין שהם היו ג'נטלמנים למופת. אז רק פרצו את המחסן מזון, התברר שיש שם מלא קונסרבים, כי הכוונה הייתה להוריד אותנו בחוף, לנסוע ולקחת תכף קבוצה נוספת של אנשים. אנחנו המטרנו להם בלי סוף קופסאות סרדינים, הם לא הגיבו, לא התנגדו, הייתה להם הבנה מלאה. הגענו בלילה, חנינו מול חיפה. כל אחד אכל יותר מדי מכל האוכל שהיו במחסנים, והמחזה היה סוריאליסטי, לא יאומן. ישבו כל האנשים מסביב לאונייה ועשו צרכים לתוך הים. כולם היו להם בעיות. אנחנו היינו מוקסמים לראות את הכרמל, ולמחרת התחיל להוריד אותנו באוטובוסים. עמדו שם שולחנות עם נשים מארגון אמהות עובדות, ואחת נתנה שוקולד, השנייה משחת שיניים, השלישית תפוז. אני לא הבנתי, מה פתאום הם נותנים לי? מה הם חייבים לי? אנחנו לא יכולים להבין שיש אנשים שיתנו למישהו אחר משהו בגלל זה שהוא בן אדם. הגענו לעתלית, ואז שר החוץ הבריטי החליט לתת 1,500 סרטיפיקטים לחודש ליהודים להיכנס ארצה. אנחנו היינו ראשונים שהשתחררנו בסידור הזה. אחרי 3 שבועות בא דודי
עם מכונית ב-1946 לקבל אותי ולקח אותי אליו הביתה. הוא היה אליעזר פרי, אז קראו לו פרלסון, הוא היה אז ממלא מקום ראש עיריית תל אביב, וראיתי חיים אחרים. אני בכל זאת החלטתי ללכת לקיבוץ. נסעתי עוד לקיבוץ רמת הכובש, עליית הנוער. אבל לפני זה הייתי עוד איזה שבועיים, עמדה על כך דודתי רחל ממוצא עילית, שאני קודם אהיה אצלהם, ואחר כך נסעתי לקיבוץ, ושם פגשתי גם את שרה. היא הגיעה באונייה מספר חודשים קודם, כעלייה לגלית לילדים שהאנגלים הרשו לבוא ארצה. היא עצמה גם ניצולת אושוויץ. אני חייב לציין שקיבוץ רמת הכובש קיבל אותנו בצורה יוצאת מגדר הרגיל. הייתה להם הבנה מלאה למה שקרה לנו, והרשו לנו להתפרק. אני הייתי פרא אדם. אני כמו כלב שמשחרר באותו מהחבל, כך הייתי. עבדתי בשביל שניים לפחות. אבל הייתי שובב גדול מאוד. והם הרשו לנו את זה. ואני חושב שרק הודות לזה, אין לי היום תסביכים בעצם. פגשת שם נערים בני גילך, ילידי הארץ, כולנו היינו. ונוצר קשר? כולנו היינו ניצולי שואה, אף אחד מהם לא היה מווילנה. כי מהכיתה שלי, מהבית ספר, לפי מיטב ידיעתי, נשארו שלושה. אחד זה קלוט, באמריקה, באיזשהו מקום, ועוד בחור אחד ישנו בחולון. פגשתי אותו פעם, אבל זה היה בחור שהיה כל בוקר הולך איתי יחד לבית הספר, היה עובר על יד הבית שלנו, מחכה לי, היינו הולכים וחוזרים. הוא לא זכר אותי. כל התקופה הזו נמחקה ממנו. זו דוגמה מובהקת, איך אדם יודע להדחיק דברים לא נעימים. אבל לא כולם יכולים לעשות את זה. לא חזרת מעולם לווילנה? רק לפני שנתיים. ידעתי אז שאין לי מה לחפש. אני באיטליה כשהייתי, נסעתי פעם ברכבת וראיתי שוב איזה קצין נוסע עם מגן דוד. שאלתי אותו מה זה, יהודי? הוא אמר לי כן, הוא דיבר קצת גרמנית. אמר לי שהוא הרב הראשי של דרום אפריקה, שאלתי אותו מאיזה עיר, הוא אמר לי הוא מקייפטאון. אמרתי לו שיש לי דודה, טייבה סגל, ביוהנסבורג. הוא אמר לי, מה שאני יכול לעשות בשבילך, תן לי את הכתובת שלך. אני הייתי אז בקיבוץ קיריניאגו, על יד ונציה. הוא אמר לי, כל מה שאני יכול לעשות בשבילך זה לפרסם בעיתון יידיש ביוהנסבורג, שאתה מחפש אותה. הדודה שלי סיפרה לי ש20 טלפונים היא קיבלה, שמחפשים אותה, וקיבלתי ממנה מכתב עם כמה סטרלינג, והיא בישרה לי שאחותי ואבא שלי חיים ונמצאים בברלין. אחותך בתיה? בתיה, ואבא שלי, שחזר מרוסיה. עם אבא שלי גם היה סיפור מעניין. אבא שלי הוא יליד טולה. טולה זו עיר ברוסיה, 100 קילומטר מזרחית ממוסקבה, שהייתה ידועה בעולם בתעשיית הסמוברים והרובים שלהם. הוא היה לו זכות ישיבה במוסקבה, בניגוד לרוב היהודים, ולכן הוא פחד שהרוסים יעצרו אותו, ולכן הוא התחיל לנדוד מעיר לעיר. כשהוא הגיע לווילנה ב-1920, בפילסוצקי, הדיקטטור הפולני כבש את וילנה, הוא נשאר תקוע פליט, ממש פליט, ולא היה לנו בעצם שום קשר עם אף אחד מהמשפחה שלו, רק אותו הכרנו. הוא לא היה דתי, אבל מה עושה יהודי כשמגיע לעיר זרה? הוא הולך לבית הכנסת. אז הוא נקלע לבית הכנסת של הנגרים שבנה סבא שלי. סבא שלי הזמין אותו בטח הביתה, כמו שנהוג, וקלות לא היה חסר שם בבית, היו 9. אז הוא התחתן, וזה היה הסיפור שלו. אז ברוסיה היה דבר מאוד מאוד מקרי מבחינה סטטיסטית.
הוא פגש בסיביר שלושה ילדים של אחותו שנספתה. ובזמן שהוא היה בסיביר הוא בעצם גידל אותם. 3 ילדים של אחותו ברוסיה הגדולה, לפגוש משהו מדהים, לא יאומן. אבל בכל זאת, ברגע שהייתה לו אפשרות כאזרח פולני לצאת מרוסיה, הוא יצא ופגש את אחותי. אנחנו ביקרנו בווילנה לפני 2 שנתיים. מתי נפגשת עם אבא? עם אבא בארץ. בארץ. כן, הדודה שלי הציעה לי לנסוע לדרום אפריקה. אני יותר מאוחר ביקרתי אצלה, היא הציעה לי בית שמה שיהיה שלי וכו'. אמרתי לה, אני את הלקח שלי למדתי לכל חיי. אני חי בישראל ואני אמות בישראל. אין לי מה לחפש שם. הגעתי ארצה, כפי שאמרתי, בקיבוץ, אחר כך התחתנו, התחתנו ב-48 בהפוגה הגדולה. שנינו היינו חיילים, קיבלנו מהצבא כסף בשביל חתונה. כמה ילדים יש לנו 3 בנים עם 7 נכדים, ויש עוד אופציה לאחד או שניים מאחד שאין לה ילדים עדיין. סיפרת להם במשך השנים? כן, אני תמיד סיפרתי, אבל אף פעם לא במנות גדולות, אלא כל פעם אפיזודה. והרבה אפיזודות הם יודעים, אבל הם אף פעם לא שמעו את הסיפור כולו. ועסקת כאן כל השנים? אני עסקתי בענף המתכת. מאוחר יותר, אני הייתי חבר בקואופרטיב למעליות. אבא שלי הביא לי מכונות מרוסיה, מגרמניה, ביקשתי, וזה אפשר לי להיות חבר בקואופרטיב, אחר כך היה לי בית מלאכה שלי, ואחר כך הפכתי להיות מדריך ומורה מקצועי למבוגרים. 7 שנים עסקתי בזה, וזה היה לי מעניין. אני בניתי תוכניות לימודים. בשנה השביעית הגעתי, כל פעם הייתי מרים את הרמה, ובשנה השביעית ראיתי שזה לא הולך יותר. אם אני מרים את הרמה, לא מבינים אותי. ואז הזדמן לי לעבור, מישהו הציע לי לעבור לעולם העסקים. עבדתי בתור 12 שנה בחברה, בתור מנהל מחלקה. פיתחתי שם עסק של יבוא מכונות, ואז הפכתי לעצמאי מ-1977. סיפרת כאן, רפאל, סיפור הישרדות שהיה כרוך בחלקו בעובדה שהיה לך מזל והיית צעיר ובריא, ובחלקו גילית הרבה מאוד תושייה רגע אחרי כן. רגע. מה אתה יכול היום לומר לילדים שלך, לנכדים שלך ולכל הדורות הבאים? איזה לקח לקחת איתך משם? אני אתאיסט, אבל יש כמה דברים, את הטובים שבתורה, אני משתדל לקיים. בתורה כתוב, אל תעשה לחברך מה שלא טוב לך. לכן לעולם לא אפלה ולא אגרום עוול למישהו, רק בגלל זה שהוא שונה ורק בגלל זה שהוא בעמדה חלשה ממני. בשבילי דבר קדוש יכול להיות רק מה שקדוש לכל האנושים, לכל האנושות ולא לחלק מהאנושות. לכן בהכרתי יש רק דבר קדוש אחד, חיי אדם. לא סמל ולא סיפורים. לדעתי הדתות הממוסדות, הוותיקן, הרבנות, ההלכה, זה האסון שמביא לכל המלחמות ולכל הסבל. אם בישראל רב ספרדי לא יכול לשרת עדה אשכנזית, מה אנחנו דורשים מהגויים? למה שהם יסבלו אותנו? ולכן אני חושב שכל יהודי שחושב את עצמו ליהודי חייב לחיות בישראל. כי זה המקום שלנו כדי שנהפוך לעם נורמלי. ואם היית שואלת אותי עוד שאלה, מה החלום הכי פרוע שלי? הייתי רוצה לעבור לביקור כתייר 50 שנה אחרי השלום. ולראות מה איתנו. ואני רוצה גם לציין
שאני בן הדור המעניין ביותר בכל תולדות ישראל. עברתי את השואה, השתתפתי בהקמת המדינה, ואני אראה גם את השלום בקרוב. תודה רבה. אני רוצה להודות לך, רפי, על הרעיון הקשה הזה ששמענו ממך, ולהביע את הערכה שלי על המעשה הזה, ואת ההכרה שלי כמה זה חשוב שסיפרת לפי מיטב זיכרונך כדי שזה יישאר. תודה רבה. תודה גם לך. אני חושב שזה מפעל מבורך, וחיכיתי לזה. 18 באוקטובר 1995, קסטה חמישית. זהו עיתון שיוצא בגרמניה, ובו מאמר על העדות שגם אני נתתי ביום 12 לאוגוסט 1965, על 2 מקרי רצח של תליית 6 אנשים באבן בריחת מהמחנה, הם היו שבויים רוסיים, והוצאה להורג של 22 איש שעמדתי בקרבה בלתי אמצעית אליהם בזמן ההוצאה. מי הם, מה הם, לא ידוע לנו. אנחנו יודעים שהם היו אסירים בבית סוהר גרמני. זו תמונה משפחתית שנעשתה בווילנה ב-1940. נלך מצד שמאל. אמי מחזיקה בידה את אחי הקטן אלכס. על ידה אחותה בת 7 ומתחתה ביתה רבקה. נספו באקציה הראשונה בגטו. לידם אחותי ואבא שלי עם זקן בגלל אבל על מות אביו. מתחתיו דודה דבורה, האחות הגדולה של אמי, ומתחתיה סבתא. מצד ימין של הסבתא זה אני עצמי בגיל 11. בתמונה למעלה בן דודי שוקה אפשטיין נספה בגטו, מתחתיו דודי הגדול בוריס נספה באקציה הראשונה, ומתחתיו דודה נחמה שהייתה גרה בליטא, נספתה בליטא. לא, זו תמונה גדולה. זו תמונה שאבי שצולמה מיד אחרי המלחמה בברלין, אחרי שחזר מסיביר. לא, זה לא טוב. דבר. זו אחות של אבא שלי, פרופסור גרינוולד, הייתה רופאת ילדים ידועה בלנינגרד. תמונה זו צולמה בתל אביב בערב ב-1954. בצד שמאל דודה משה פרלמן, לידה בת דודה של אמי, ילידת ברלין, אנה הלפרין, לידה דודה שלי, אחות שלי רחל, אביטל, גרו במוצא עילית, לידה כלה של בן דודי הנמצא בצד ימין ברנרד, וביניהם האימא שלו, ילידת ברלין, ברטה. למטה יושבים זוג הורים זקנים, אחות של סבתא שלי. זאת התמונה היחידה שיש לי מאחי הגדול אברהם, העומד בצד ימין. לידו עומדת הדודה הצעירה, אחות שלי בת 7, עם ביתה רבקה, ובצד שמאל עומד לייבל לשמש, בן דוד, בן של דודה נחמה, במדי הצבא הליטאי ב-1940, כאשר הצבא לחם בווילנה. יש אור. תמונה זו ראשונה אחרי המלחמה, כחודשיים אחרי השחרור. רגע.
זו תמונה ראשונה שלי בישראל, בעצם לפני קום המדינה, לצורך תעודת זהות. תמונה מ-1960 לצורך קבלת תעודת אזרחות. תמונה משפחתית זו היא של משפחת אבי, במרכז הסבא והסבתא, מסביב אחים וגיסים של אבא. אבא שלי בעצם היה אז בווילנה ולא היה שום קשר עם רוסיה, ולכן המשפחה שתלה אותו בפוטומונטאז' והוא השני עומד בצד שמאל. זו תמונה שלי ושל שרה, זמן קצר לפני שהתחתנו, 1900. אני שמח שאנחנו כאן יחד, כל המשפחה, למרות ששני נכדים חסרים. אחד בצבא, ארז, ואחותו לימור, עלמה לתפארת, שיש לה עניינים חשובים מאוד כנראה. על אפם ועל חמתם של אויבינו הצלחנו להקים כמעט מעפר משפחה לתפארת.